בעזרת השם, כמו כל שנה, אנחנו עושים פדיון על הציון של רבנו הקדוש בערב ראש השנה. כל מי שרוצה שנזכיר את השם שלו, מוזמן להתקשר למספר טלפון של העמותה קייל תהרוג. בעזרת השם, נזכה כולנו לשנה טובה ומבורכת. נראה כמה נקודות שקשורות לראש השנה. עכשיו זה הכנה כבר לראש השנה. כתוב, יש מדרש רבה בספר ויקרא, שאומר שאין הבעלי דין, בעלי דין הכוונה מקטרגים, אין להם רשות להיכנס לקטרג, להתחיל את הדין, אלא בשעה שאנחנו תוקעים בשופר. בתקיעת השופר מקבלים רשות, על מעשה הבתי דין בשמיים מתחילים לעבוד בתקיעת השופר. ואז כשנשמע כל תקיעת שופר, אומר המדרש כך, נכנסים כל הבתי דין כבר מוכנים, כל המקטרגים נכנסים, ואז הקדוש ברוך הוא קם מכיסא דין ויושב בכיסא רחמים. שואל רבי יונתן לייבשיץ, היה אחד מגדולי הצדיקים לפני כ-250 שנה, הוא שואל, מה בעצם המדרש אומר לנו? המדרש אומר לנו ככה, הלכה למעשה אומר שהדין בשמיים מתחיל בתקיעת השופר. אנחנו תוקעים בשופר, הדין מתחיל, ואז הקדוש ברוך הוא מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. מה הקשר בין זה לזה? למה הוא בעצם, הרי זה יום הדין, למה הוא עומד מכיסא הדין ויושב על כיסא רחמים? אומר יסוד נפלא מאוד, רבי יונתן לייבשיץ, בספר יערות דבש, אומר שהרי מי תוקע בשופר? אנחנו תוקעים בשופר. אנחנו יודעים שבתקיעת השופר מתחיל בעצם המשפט, הדין מתחיל בעולם, עלינו, כל העולם, אבל אנחנו מתייחסים עלינו, הוא מתחיל בעצם התקיעה של השופר, ואנחנו תוקעים את זה בשמחה. ועל זה כתוב בתהילים, ככה אומר רבי יונתן לייבשיץ, על זה כתוב, אשרי העם יודעי תרועה. מה הכוונה יודעי תרועה? המדרש אומר, כולם יודעים לתקוע בשופר, גם גויים יודעים לתקוע בשופר, זה לא, אלא יודעים את סוד השופר. שמהו סוד השופר? שבתקיעה של השופר בראש השנה מתחיל מעמידת הדין. על זה אומר המדרש, אשרי העם שיודעים את הסוד הזה שמתחיל מעמידת הדין, ואז הקדוש ברוך הוא מרחם על עם ישראל. אז רבי יונתן לייבשיץ מסביר, מדוע הוא מרחם עלינו? כי אנחנו מזמינים על עצמנו את הדין. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, תדון אותנו. ואנחנו יודעים שהדין שלך הוא אך ורק לטובתנו, וגם מה שיש קשיים בזה, במידת הדין, זה הקשיים, זה הדרך הכי פחותה להכביד עלינו ולצער אותנו, ואתה בחרת את הדרך הכי פחותה, וגם מה שמידת הדין מצערת אותנו, זה הרבה רק לטובתנו, על כן אנחנו מקבלים את זה בשמחה. אז אומר רבי יונתן לייבשיץ, אומר שברגע שאנחנו מקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה, זה ממתיק את כל הדין. ואז הקדוש ברוך הוא קם מכיסא דין ויושב בכיסא רחמים. אומר הרב דסר בספר מכתם אליהו, מכאן נלמד יסוד מאוד גדול. וזה למעשה אחד היסודות שכמעט של כל המציאות שלנו. הרבה פעמים קוראים לנו בחיים דברים שלא הכי נעימים. היינו מחליפים אותם. היינו משנים את זה קצת. אבל עצם העובדה שאדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, קודם כל שיודעים שזה מת השם. לא נכנסים עכשיו לקושי ולצמצום, כועסים על האישה, על הילדים, על השכנים, על הבעל הבית, מבינים, אם מישהו צייר אותנו פה, אז אין עוד מלבדו. אז שאדם יודע את זה, והוא מבין שהקושי שהוא עובר, זה בעצם הטוב הכי גדול שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות לו. ואז אנחנו משתדלים, כמובן שזה לא קל, אבל זה העבודה של כל החיים שלנו, אבל אנחנו משתדלים לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. אין דבר שממתיק את הדין יותר מהבחינה הזאת, לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. ובאמת, כולנו יודעים שבשעה שעוברים קשיים, זה לא קל לקבל את זה באהבה ובשמחה. אז אנחנו בתוך מציאות של צער, בתוך מציאות של התמודדות. אבל עצם העובדה שאנחנו משתדלים, ההשתדלות, אבל קודם כל יש אמונה שכלית. האמונה שכלית, הכוונה שאנחנו מבינים בשכלנו שכל מה שהשם עושה זה רק לטובתנו, אחר כך אנחנו צריכים להשיב את זה אל הלב, וידעת היום והשיבות אל לבבך.
אין דבר שממתיק את הדין מעל האדם יותר מזה שאדם מקבל את המשתדל, מתאמץ לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. ומצד שני, אם האדם טוען, כועס, מורד בהנהגת השם, אין דבר שיותר מעורר אליו את מידת הדין. כי אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא הכי הכי רוצה מאיתנו, שנדע שאין תנועה בבריאה, משורש כל הבריאה ועד סוף כל המדרגות, שזה לטובתנו. אז אומר הרב דסלר בספר מכתם אליהו, ההכנה שלנו בחודש אלול לקראת ראש השנה זה על ידי הבחינה הזאת שאנחנו מתבוננים בזה, מתפללים, אומרים לקדוש ברוך הוא, תעזור לי להבין ותעזור לי להרגיש שכל מה שאתה עושה זה רק לטובתי, שאני לא אכעס, אני לא אמרוד בך, לא אקפיד. והרב דסלר כותב הוא שבאמת כל כעס שיש לאדם בעולם, באמת זה, בפנימיות של זה, זה כעס על הקדוש ברוך הוא. כי אנחנו מאמינים בני מאמינים. יהודי יודע שיש בורא לעולם, יודע שיש בעל הבית לעולם. גם הרחוקים יודעים את זה. הם רק איבדו, הם חושבים שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותם. אבל באמת, בוודאי שזה לא נכון. אבל ברגע שאדם מלחם כנגד הכעס, כנגד ההקפדה, והוא מבין שבעצם כל מאורעות החיים, מתחילתם ועד סופם, אין שום דבר רע באמת. זה אחד הבירורים הגדולים, תודה רבה, תודה, שנקרא בירור עץ הדעת טוב ורע. מה זה עץ הדעת טוב ורע? שבירור שאנחנו עוסקים בתיקון חטא אדם הראשון. כשאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, מה קרה לו בעצם? הדעת שלו התחילה לראות שיש דברים טובים ויש דברים לא טובים. מה התיקון של זה? שאין רע. וכמובן זה עבודה ומלחמה של כל ימי חיינו בדבר הזה, וזה יסוד גדול שאנחנו צריכים להתפלל, לעבוד על זה בחודש אלול, כדי שנוכל לבוא עם הנקודה הזאת לראש השנה, לראות את החסד של הקדוש ברוך הוא. ואז למעשה אנחנו בחודש אלול צריכים להכין את עצמנו לקראת זה. אז רבנו כותב שככל שאדם זוכה לקבל באהבה ובשמחה יותר את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, בזה הוא קונה את מידת הענווה. וברגע שאדם אילו האדם שלם בלב, בליבו, יש לו שלמות, אין מידת הדין שורה עליו בכלל. זה בנקודה הזאת. וכל מידת הדין בעצם שורה על האדם גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, גם אחרי 120 שנה. רק כפי שכמה שאדם עדיין לא זכה לברר בתוכו שהקדוש ברוך הוא בעצם מנהיג אותו רק לטובה. וזה מעורר את מידת הדין. לכן אומר רבי יונתן לייבשיץ שהעבודה שלנו, זה התשובה שאנחנו עושים בזמן תקיעות השופר. התשובה שאנחנו מעוררים בזמן תקיעות השופר זה שאנחנו מקבלים באהבה את כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו עושים תשובה על מה שלא קיבלנו בעבר, את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז זה אנחנו מצטערים. אנחנו אומרים לבורא עולם, בורא עולם, אני מצטער שקצת כעסתי, הקפדתי בדרך, לא חייתי ולא ראיתי את הטוב שלך. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, אנחנו כל שנה אומרים את הנקודה הזאת, זה נפקא מינה להרבה מקרים, אבל בפרט לנסיעה, לציון בראש השנה, שיש שאלה, השאלה הזאת היא גם שאלה הלכתית, גם שאלה השקפתית, האם מותר לדבר עם הצדיק בציון? למעשה, במשנה ברורה, בהלכות ערב ראש השנה, המשנה ברורה אומר, ולא ישים מגמתו אל המתים, אלא יבקש בזכותם, אבל לא יפנה אליהם. זאת אומרת, לא לדבר עם המתים, או עם לא מתים, עם הצדיקים, אלא יבקש בזכות הצדיקים. המשנה ברורה אומר, גם כתוב את זה, גם הרמ"א, שהוא הפוסק האשכנזי הגדול בשולחן ערוך, הוא גם כותב, יש מנהג ללכת לקברות צדיקים בערב ראש השנה, כי מקום קבועתם קדוש וטהור. אז ודאי שהעניין של ללכת לקברות צדיקים זה דבר גדול, אבל כל הנושא של האם מותר לדבר עם הצדיקים בציון שלהם. אז יוצא לפי המשנה ברורה, המקור של המשנה ברורה בעצם זה המהר"ל, הוא היה גדול הפוסקים אשכנזים, המהר"ל, והוא כותב את זה שלא לדבר עם הנפטרים. אבל צריך לדעת שלעומת זה רוב הפוסקים לא סוברים כדעת המהר"ל.
רוב הפוסקים, למעשה ככה, אצל הפוסקים הספרדים לא מצאנו מישהו שבכלל אוסר את זה. אצל הפוסקים האשכנזים, גם כן רוב הפוסקים האשכנזים כן מתירים לדבר עם הצדיק. זה נראה שהמעריל, הוא אסר את זה רק משום בלבול דעת. אבל אין בזה דורש אל המתים. כמו שהיו כאלה שרצו להגיד שאולי יש בזה חשש של דורש אל המתים. אין בזה שום צד של דורש אל המתים. דבר ראשון, כי הצדיקים בכלל לא נקראים מתים, אלא נקראים חיים. זה דבר ראשון. דבר שני, כתוב בזוהר הקדוש שכל העניין של דורש אל המתים היה דרך, שברוך השם שאנחנו רחוקים מזה, הדרך להמשיך רוח טומאה עליהם בקברות של מתים. באמת של מתים באמת, בדרך כלל זה גויים וכן הלאה. אבל צדיקים, ודאי שזה אין שום שייכות לעניין של דורש של המתים. אז מותר לדבר עם הצדיק בציון שלו, לא רק אצל רבנו, כל ציון של צדיק. מותר לדבר עם הצדיק, אבל אמרנו פעם שטוב לעשות מדי פעם, אפילו פעם אחת, מסירת מודעה, גילוי דעת, שאנחנו מדברים עם הצדיק, אנחנו לא חס ושלום חושבים שהצדיק זה בורא עולם חלילה, אלא הצדיק הוא המליץ, זה הסניגור שלנו. לצדיקים יש כוח להעלות את התפילות לפני בורא עולם, הם יודעים, הם נמצאים איפה שנמצאים, הם יודעים איך לעשות את זה, אז אנחנו פונים אליו בתור הסניגור שלנו, המליץ, הוא מלמד עלינו זכות. אז זה לגבי הנקודה, שכל שנה זה מתעורר הנקודה הזאת, האם מותר לדבר עם הצדיק בציון שלו. אז זה ודאי שמבחינת ההלכה, גם ההשקפה, גם הרעיון של זה, זה שאין בזה שום דבר. לפני כמה שנים שמעתי מהרב ברלנד שליטה שמע, שאם יש בעיה של דורש של המתים, זה לא אנחנו עוברים על דורש של המתים. זה רבנו עובר על דורש של המתים. כי ביחס אליו אנחנו מתים, הוא פונה אלינו, אז הוא עובר על דורש של המתים. אבל הרב אמר שרבנו יודע להסתדר עם העבירה הזאת. אבל ודאי שזה, בקברות צדיקים, ודאי שאין שום עניין של, אין שום צד של האיסור הזה. כי דורש של המתים זה אחד מדרכי התומעה והעבודה זרה שהיה בעבר. יש כאלה שגם עושים את זה היום, אבל על כל פנים, בוודאי שבקברות צדיקים אין שום שייכות לדבר הזה של דורש של המתים. עכשיו נראה עוד נקודה שקשורה לעניין של ראש השנה. בגמרא, במסכת ראש השנה, מובא למה בעצם אנחנו עושים יומיים ראש השנה. הרי בתורה כתוב יום אחד, לא כתוב יומיים ראש השנה. אז הגמרא אומרת שזה היה בעבר, זה לא כמו שעכשיו, שלמעשה כל הזמנים כבר מקודשים ומוכנים לנו. אלא היו מקדשים את החגים ואת ראשי חודשים. באיזה אופן? היו באים עדים, זה מצווה דאורייתא, למעשה, זה המצווה הראשונה שעם ישראל נצטווה כעם. בחומש שמות, בפרשת בו, החודש הזה ראש חודשים, ראשון הולכם לחודשי השנה, אז התורה אומרת שזה המצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל. זה גם המצווה הראשונה בחומש שמות, אחר כך כבר מתחיל ברוך השם הרבה מצוות, אבל זה המצווה הראשונה. וגם במניין התרי"ג מצוות זה המצווה הרביעית, כי בחומש בראשית יש רק שלוש מצוות, כמו שפעם אמרנו, פרו ורבו, ברית מילה וגיד הנשה. המצווה הרביעית זה קידוש החודש. אז איך היו בעצם מקדשים את החודש? היה עניין גדול לקדש את החודש. היה בית דין הגדול בירושלים, היו מגיעים עדים, היו חוקרים אותם, כמו שכתוב בגמרא במסכת ראש השנה. ואז הגמרא שם אומרת שפעם אחת קרה טעות. הגמרא קורא לזה קלקלו הלוויים בשיר. מה קרה? העדים הגיעו אחרי חצות היום והעידו שראו את הלבנה וקידשו את ראש השנה, את חודש תשרי, והיה חג ראש השנה. קודם לכן הלוויים אמרו שיר של יום חול, כי כל יום ויום היה לו את השיר המיוחד שלו, אז הם אמרו את השיר של יום חול. אז על זה הגמרא אומרת קלקלו הלוויים בשיר. לא אמרו את השיר זה המזמורים בתהילים, לא אמרו את המזמור המתאים לראש השנה, אמרו מזמור של יום חול. אומרת הגמרא שלכן תקנו לכל הדורות יומיים של ראש השנה כדי למנוע את הקלקול הזה. לכאורה, התוספות אומרים שכל המקרה הזה קרה פעם אחת כל 420 שנה של זמן בית המקדש השני. אנחנו תמיעים על זה. האם בגלל פעם אחת של הלוויים לא אמרו את השיר הנכון,
עכשיו תקנו לנו לכל הדורות לעשות יומיים ראש השנה, זה נראה סיבה קצת קשה על היסוד הזה. לכן בזוהר הקדוש בפרשת פנחס באמת כתוב עניין אחר. כתוב שהיום הראשון של ראש השנה זה דין הקשיא, והיום השני של ראש השנה זה דין הרפיא. ועל זה רבנו הארי כותב, מה זה דין הקשיא? דין הפנימיות. ודין הרפיא, דין החיצוניות. זאת אומרת שלמעשה הסיבה היותר עמוקה ואמיתית למה תקנו יומיים ראש השנה, זה לחלק את הדין לשתי חלקים, לדין הקשיא ולדין הרפיא. שכמו שאמרנו, כמו שרבנו הארי אומר, דין הקשיא זה דין הפנימיות, דין הרפיא זה דין החיצוניות. שמעתי לפני שנים, שמעתי חיים מהרב של בת ים, שהוא אמר, הרב בר שלום, אז הוא אמר, שאם אנחנו רואים בתורה או בהלכה, דבר שמאוד קשה להסביר אותו על פי הפשט שהוא דחוק, זה מכוון. מה הכוונה בזה? שנדע שיש בזה סודות פנימיים. אז לכן בגלל זה נראה כאילו לכאורה בעל פי הפשט, בגלל שפעם אחת קלקלו הלווים בשיר וזה תקנו לכל עם ישראל, לכל הדורות, יומיים ראש השנה, זה באמת נראה סיבה קשה. לכן הזוהר באמת פותח לנו את הנקודה הזאת ואומר לנו, זה דין הקשיא, חילקו את הדין לשתי חלקים, דין הקשיא ודין הרפיא. אז אבל אנחנו, מה זה אומר בעצם הלכה למעשה? מה זה הדין הקשיא ומה זה הדין הרפיא? מה זה העניין של הפנימיות ומה זה העניין של החיצוניות? אז אומר הרב דסלר במכתב מאליהו, אומר יסוד גדול מאוד מהדבר הזה. הוא מסביר לנו בעצם מה זה אומר הלכה למעשה. אומר שבאמת הדין האמיתי שהוא תכלית הבריאה, שבשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ונתן לנו תורה, זה דין הקשיא. זה דין הפנימיות. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא נתן לנו מצוות לעשות. נתן לנו, לימד לנו דרכים בחיים. כמו צדק צדק תרטוף, לא תיקח שוחד. זה לא רק מצוות, באמת המצוות שלנו, באמת אם אנחנו מתבוננים, זה הרמב"ן כותב את היסוד הזה, באמת התורה והמצוות זה דרך חיים, זה מלמד דרך חיים. והרמב"ן כותב, עד שהקדוש ברוך הוא לא נתן תורה לעם ישראל, העולם היה במציאות מוסרית, חוץ מיחידים כמובן, שהיו צדיקים יחידים, אבל חוץ מהצדיקים העולם היה במצב של עובדי עבודה זרה, והמוסריות הייתה מאוד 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 נמוכה. מה שמעלה בעצם את האדם להיות אדם זה התורה, בכל העולם, לכל העולם. הרי הטבע של האדם, יש לנו טבעים לא טובים, אם זה מידות לא טובות, אם זה תאוות. עד שלא ניתנה תורה לעולם, חוץ מיחידים כמו האבות הקדושים, השבטים וכן הלאה, העולם מתנהג למעשה על מה שמניע את העולם, זה תאוות, זה מידות רעות, זה עבודה זרה, זה שחיתות. אין מה שבכלל היה כנגד זה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, הוא נתן לנו בעצם את הדרך, סללנו את הדרך להיות בני אדם. בלי התורה אנחנו לא בני אדם. הרמב"ן כותב על זה חידוש מאוד גדול. הוא אומר שמה שידוע ששתי הדתות הגדולות האחרות בעולם, שזה הנצרות והאסלאם, בעצם הם נבנו לגמרי על יסוד התורה. רק עם סטיות. לזה הסטייה. היושר של התורה זה השבת. את האסלאם לקח ליום שישי ואת הנצרות ליום ראשון. זה הסטייה בעצם מהמכוון האמיתי, מהדרך האמיתית. אבל אף על פי כן, מכיוון שהם לקחו את הדת שלהם, לקחו את זה מהתורה, בגלל שהם לקחו את זה מהתורה נכנס מוסריות מסוימת בדרכם. אז אומר הרמב"ן, ותראה שבמקומות הרחוקים מהאזורים שעם ישראל היה שם, אומר, תראה שהבני אדם חיים כמו חיות ממש. אז הרמב"ן אומר, למה הקדוש ברוך הוא נתן את זה לגויים, את העניין של הנצרות והאסלאם? כדי להכין אותם הכנה מסוימת כבר לקראת הגאולה. עצם העובדה שלמרות שזה כמובן טעות ושקר איך שהם מציגים על מה שהם בנו, אבל בגלל שהם לקחו את זה בסופו של דבר מהתורה, זה הכניס בהם קצת אנושיות ומוסריות, הדבר הזה. אז הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, למעשה הוא ברא את העולם בשביל עם ישראל ובשביל שאנחנו נקבל את התורה ונקיים אותה. זה התכלית. עכשיו, קיום התורה, אנחנו יודעים שעצם קיום התורה זה לא שאנחנו קבלני מצוות.
יש עניין מאוד גדול להרבות בלימוד תורה, ויש עניין גדול להרבות במצוות, אבל עדיין שזה לא התכלית. אנחנו לא פרופסורים לגמרא, ואנחנו לא קבלנים של מצוות, אלא התורה והמצוות הם דרך, זה הכלים, העצות והדרכים להגיע לתכלית האמיתית. מהי התכלית בעצם? אם לא התורה והמצוות, התורה והמצוות זה הדרך, אבל התכלית זה עניין אחר. מה התכלית? התכלית שעל ידי לימוד התורה ועל ידי קיום המצוות, השכינה תשרה בתוכנו. ומה זה נקרא השראת השכינה בתוכנו? השראת השכינה בתוכנו זה נקרא בעיקר, יש כמה צדדים, כמה בחינות לראות את זה, אבל בעיקר השראת השכינה זה אור השם מאיר לנו בתוך הלב. זאת אומרת שאנחנו בתוך הלב מתחילים קצת לעבור מאהבה לעוגות, שניצלים, טיולים, להיות מיליונר, מתחילים לעבור, להעביר את זה, להרגיש בלב שהעיקר זה אהבת השם. זאת אומרת שרבי נתן אומר שמי שעובד את הקדוש ברוך הוא, ניצוץ אחד של אהבת השם בליבו שווה לו מכל תענוגי העולם הזה וכל הצלחות העולם הזה. זה נקרא נקודת אמת. וכשאדם מרגיש בלב את הקרבה לקדוש ברוך הוא, אהבה, יראה, אמונה, אז על ידי זה השכינה שורה בליבנו. זה הבחינה הזאת, וזה תכלית הבריאה. יש סיפור ידוע מגר צדק שהיה בזמן הגאון מווילנה, הגרף פוטוצקי, כך הוא היה נקרא כגוי, אחר כך הוא נקרא אברהם בן אברהם. עכשיו הוא היה אחד מהעשירים הכי גדולים באירופה, המשפחה שלו. המשפחת פוטוצקי הייתה מהעשירים הכי גדולים באירופה. פעם אחת שאלו אותו, אמרו לו, הרי הפסדת, ויתרת על עושר ועל כבוד ועל מעמד אין סופי. לא, אתה לא מרגיש שזה חסר לך? אז הוא אמר, אז הגרף פוטוצקי אמר, כשאני מסתכל על הנר של שבת, יש לי אין סוף תענוג יותר מכל העושר, מכל הכבוד שיש בעולם הזה. זה הנקודה של השראת השכינה. שאדם מקבל מהתורה ומהמצוות, שזה הכלים והדרך להגיע לדבר הזה. ואם אדם לומד תורה, ואדם מקיים את המצוות, לא, בלי הכוונה הזאת. ודאי כשאנחנו אומרים בלי הכוונה הזאת, אין הכוונה שאדם עדיין לא זכה להשראת השכינה בלב. ודאי שזה דרך, זה דרך שכל החיים אנחנו עובדים עליה. אבל העיקר שאנחנו הולכים בכיוון הזה, אנחנו הולכים בכיוון הזה. אבל אם אדם לא מכוון לזה, אני אגיד שהיום, ברוך השם, אצל הבעלי תשובה, קשה למצוא שלא יכוונו לזה. מדוע? כי זה כל ההתרסקות שהייתה לפני התשובה זה בשביל להכניס אותנו למסלול הנכון. לכן הקדוש ברוך הוא הרחיק את הדור הזה כל כך, ואחרי שהתרחקו כל כך, שמתקרבים, רואים את השקר של העולם הזה. אז באופן טבעי, בעלי תשובה תמיד הולכים בדרך של החיפוש, אחרי הנקודה של השראת השכינה. אבל היו דורות, היו מצבים שכן שמרו תורה ומצוות, ולא היה להם שום נקודה פנימית בדבר הזה. הכותב הבך, שהזכרנו אותו בעבר כמה וכמה פעמים, הבך זה היה אחד מגדולי הפוסקים האחרונים, בכל ברכות התורה, אומר, גם אם אדם ילמד תורה, וגם אם הוא לומד הלכות כדי לדעת לקיים אותו, ואין לו כוונה, אין לו כוונה להתחבר עם השכינה, אז הוא אומר ככה, השכינה מסתלקת מן הארץ, ויש חורבן וגלויות ושפיכויות דמים בעם ישראל, לא עלינו ולא על אף יהודי, אין סוף. מדוע? כי גם אם אדם יהיה חכם גדול מאוד בתורה, ויקיים הרבה מצוות, וידגדג במצוות, אם אין לו את הכוונה של השראת השכינה, הבך אומר, העיקר של תכלית בריאת העולם וקבלת התורה לא קיים פה. לכן יש גלות, יש חורבן, והשכינה מסתלקת מן הארץ. כך אומר הבך. אז אומר הרב דסלר, שדין הפנימיות של ראש השנה, זה הולך על הנקודה. כמה אדם באמת כיוון בליבו אל נקודת האמת. שכל מה שהוא עושה, זה בשביל לעשות את השכינה. זאת אומרת, לא דנים את האדם על עצם המצוות שהוא עושה. על מה דנים? בדין הקשיה, בדין הפנימיות. על מה דנים את האדם? עד כמה הוא כיוון לנקודת האמת. לכן, אומר הרב דסלר, מי יכול לעמוד בדין כזה? נכון, ודאי יש צדיקים בכל דור ודור, ודאי שיש צדיקים שמכוונים לזה. אבל אנחנו יודעים, רובה דרובה של עם ישראל, אנחנו מודים, מודה ועוזב וירוחם, מודים את האמת. וכי אנחנו יכולים להגיד שאנחנו מכוונים בכל דבר שאנחנו עושים להשראת השכינה, הלוואי קצת בזה. לכן הרב דסלר אומר, זה עומק הסיבה שחז"ל חילקו את היום, את הראש השנה ליומיים. היום הראשון זה על הנקודת אמת של תכלית הבריאה.
לכן זה דין הקשה, לכן זה דין קשה, ולכן זה גם דין הפנימיות. הפנימיות זה פנימיות כוונת הלב, הרצון בלב, על מה, על, על מה אומר? אומר הרב דסלר, אחרי חורבן בית המקדש, הגלויות, החכמים שתקנו יומיים ראש השנה, ראו שעם ישראל לא יוכלו לכוון בכל הגלויות, בכל ההסתרה, בכל מה שאנחנו עוברים, לא יוכלו לכוון על זה, לא יוכלו לצאת ידי חוב הבדים. חס ושלום, אם זה יהיה כך, לא נצא ידי חוב הבדים. על כן תקנו יום שני של ראש השנה, שזה נקרא דין הרפיה, דין חיצוניות ודין קל יותר, כדי שנוכל לעמוד בדין. אם נתבונן בזה, ברוך אתה במלך העולם שהכל נהיה בדברו, נראה כמה גדול כוח חכמי התורה. חכמי התורה שראו שלא נוכל לעזוב, הם תקנו עוד יום של ראש השנה. אתם יודעים מה הכוונה? אתם יודעים מה זה עוד יום של ראש השנה? זאת אומרת שכל הבתי דין למעלה, כל העולמות, יושבים לדין פעם נוספת. מי קבע את זה? חכמי ישראל קבעו את זה. החכמי ישראל מנהיגים את כל הבריאה, שראו, והקדוש ברוך הוא הסכים איתם, כי ראה שזה באמת סיבה אמיתית. אז פה מתעורר את השאלה, בסדר. אז זה, הבנו את הנקודה העמוקה, למה תקנו יומיים של ראש השנה. אבל שואל הרב דסלר, בסדר, אבל על מה דנים אותנו ביום השני? זה דין רפיה, דין חיצוניות, אבל על מה דנים אותנו? על מה הדין? וזה פה אומר תשובה, שאנחנו אומרים על התשובה של הרב דסלר, אמרנו את זה כבר כמה פעמים, אבל אומרים על התשובה של הרב דסלר, שעל זה נאמר, עושה שלום במרומיו, ועושה שלום בין הליטאים ובין החסידים, בתשובה שלו. אומר דבר באמת פילאי, וגם על השונות של הרב דסלר הם מאוד פילאים, איך שהוא כותב את זה, הוא אומר, מה שנשאר לאדון את האדם זה רק על דבר אחד, כמה זכה לשמש את הצדיק האמיתי. הלשון שלו שמה, אין דנים את האדם אלא כמה זכה להיות כלי לצדיק האמיתי. ומסתכלים כל השנה האחורנית כמה הוא זכה לשמש את הצדיק, ולפי זה נותנים לו חיים וסייעתא דשמיא לשנה הבאה, שימשיך לשמש את הצדיק. ומכיוון שהחסידים הם תמיד רגש, ותמיד מדברים ככה בעדילות והתחזקות, אבל הליטאים זה סכין החריפה. לכן גם פה הוא אומר את זה בסכין החריפה, והוא אומר את הלשון הזאת, זה משפט שלו, לא שלנו. הוא אומר ככה, ואם אדם לא משמש את הצדיק האמיתי, אין לו זכות קיום. זה הלשון של הרב דסלר. כל הדין הרפיה, זה בעצם כמה אדם זוכה להתבטל לצדיק האמיתי. עכשיו פה צריך קצת להתבונן, פה צריך להתבונן בכמה נקודות. דבר ראשון, מה זה נקרא לשמש את הצדיק? אם אנחנו קיבלנו ומאמינים, ברוך השם, הולכים בדרך הזאת ורואים את זה שרבנו אמר, אני עוסק בתיקון נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו, מה אנחנו יכולים לשמש את רבנו? רבנו צריך אותנו? מילא צדיק חי עוד אפשר לחשוב שאפשר לשמש אותו, אבל מה אנחנו יכולים לשמש את רבנו? וגם אם נגיד שיש צדיק חי שאנחנו אמרו שהם גם בזה מאמינים, כל ישראל יכולים לשמש אותו? כמה הוא צריך שישמשו אותו? נכון, צריך עזרה, אבל כמה? 10, 20, 30 אנשים זה מספיק, אבל אם זה צדיק הדור אז צריך הרבה כולם צריכים לשמש אותו. לכן מה שהרב דסלר אומר, להיות כלי לצדיק ולשמש את הצדיק, אין הכוונה דווקא לעשות משהו עבורו. אם אפשר לעשות, ודאי זה מעלה גדולה, אבל אין זאת הכוונה, אלא הכוונה לשמש את הצדיק זה לעשות את הרצון שלו. כשאדם עושה את רצונו, בזה אתה בעצם נקרא משמש אותו ונהיה כלי לצדיק. עכשיו, אם נשאלת שאלה, ומה הצדיק רוצה? טוב, אז אם אנחנו צריכים לעשות את רצונו, מה הוא רוצה? אז יש ספר שנקרא ערבי נחל, היה אחד מגדולי תלמידי המגיד ממזריץ'. אז הוא אומר שם, גלוי וידוע לפני בורא עולם שאין לצדיק האמיתי אלא רצון אחד, שעם ישראל יחזרו בתשובה ויתקרבו לקדוש ברוך הוא. זה הרצון של הצדיק. הצדיק כל ימי חייו רק רוצה לקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. לכן אם אדם משתדל להתקרב לקדוש ברוך הוא, לחזור בתשובה, בדעת, בעצות של הצדיק, בזה הוא כבר נקרא כלי לצדיק. זה כבר. אחר כך יש דברים מעבר לזה, אדם יכול להפיץ, אדם יכול לחזק, אדם יכול להעיר באחרים, עצות, דעת, אדרבה ואדרבה. לנסוע לאומן. מה? לנסוע לאומן, כן. יש מישהו שרוצה לנסוע לאומן ואני רוצה לנסוע לאומן. אז בזה בעצם צריך לדעת שזה הכל הבסיס של הגדר של ההתקרבות לצדיק.
אחר כך, אם יש דבר, למשל אדם עוזר לאנשים להגיע לאומן, עוזר להתקרב לצדיק וכן הלאה, ודאי שזה מעלה גדולה מאוד. אבל היסוד שאדם לא יחלש בדתו, אם הוא מרגיש שזה לא שייך לו כרגע הנקודה הזאת, כי עצם ההתקרבות לצדיק, וזה דבר, הדבר אומר ככה, כל מה שנותנים לאדם, מקציבים לאדם, החיים שנותנים לו, השירת הדשמי, השפע שנותנים לו, זה כפי התבטלותו לצדיק האמיתי. ככה הרב דסר כותב. אבל פה עדיין יש דבר, הנקודה שצריך להבין בדברים שלו, בדברים של הרב דסלר. הרי אומר שהדין של היום הראשון, דין הקשיא, זה הדין האמיתי. כי בעצם הדין הקשיא זה מגלה לנו את תכלית בריאת העולם. ומה היא תכלית בריאת העולם? תכלית בריאת העולם זה שאנחנו נעשה את הרצון, נעשה את הרצון של הקדוש ברוך הוא, אבל לא רק במעשה חיצוני, אלא העיקר שכל המעשה החיצוני יהיה לו את כוונת הלב. וכמו שאמרנו קודם, לכן זה דין קשה. למעשה, הרב דסלר גם, הוא לא אומר את זה, אבל מתוך השיחות שלו, לכאורה היינו יכולים להגיד, תעשה דין הרפיה, שיהיה הדין הרפיה באופן כזה שמקילים מהאדם, לא מתחשבים בזה כשהוא לא מכוון לשם שמיים. ותקל בזה בדין הרפיה, והרבה ככה סוברים, שבעצם מבטרים לאדם על הכוונה הפנימית כי אי אפשר לעמוד בזה. אבל זה קשה מאוד. למה זה קשה? הרי אם שופטים את האדם על המעשה החיצוני ולא על הכוונה הפנימית, עיקר תכלית הבריאה ומתן תורה חסר פה, אין פה את התכלית של הכל. לכן אי אפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא ידון את עם ישראל רק על המעשים ולא על הכוונה הפנימית. כי אין ערך למעשים אם אין כוונה פנימית. לכן לא על זה הדין. אז לכן הרב דסלר באמת לא את זה מה שהוא אומר. הוא אומר, לכן הוא אומר שדנים את האדם על ההתקרבות וההתבטלות לצדיק. אז פה מתעוררת שאלה על דבריו, על דברי הרב דסלר. הרי אתה הסברת לנו, אתה אומר לנו שכל התכלית של בריאת העולם, מתן תורה, זה השראת השכינה וההתקרבות האמיתית. ולכן לא דנים את האדם על מעשים חיצוניים גרדה, זאת אומרת, בלי כוונה פנימית. אז מה בעצם עוזר בזה שדנים אותנו כמה שזכינו להתקרב לצדיק האמיתי? איך זה בעצם מקיים את תכלית בריאת העולם ומתן תורה? כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה וברא את העולם בשביל שהשכינה תשרה בתוכנו. אז מה זה עוזר בזה שבעצם דנים אותנו להתקרבות לצדיק? איך זה מקיים את תכלית בריאת העולם? פה היסוד, העומק של דברי הרב דסלר, שהוא אומר פה, זה בעצם עומק החידוש שלו, זה בהבנה עמוקה של דבריו. הרב דסלר אומר, למה דנים אותנו רק על עצם ההתקרבות לצדיק האמיתי? כי כשאדם לא יכול להתקרב, לעשות את רצון השם באמת, הכוונה באמת, הכוונה בכוונה הפנימית, הדרך היחידה שנשארה לנו להגיע לזה, זה על ידי ההתבטלות לצדיק. לכן דנים אותנו על הנקודה הזאת, כי על ידי שאנחנו נזכה להתבטל לצדיק, על ידי זה הוא יביא אותנו, הוא יעזור לנו להגיע לנקודת האמת. זה למעשה עומק החידוש של הרב דסלר שהוא גילה לנו. מי שלא נמצא במדרגה, ורובנו לא נמצא במדרגה הזאת, שנוכל לכוון על נקודת האמת, שהרב דסלר אומר שהדין של היום השני זה להתקרב לצדיק האמיתי, הוא אומר לנו בעצם זה הדרך היחידה שנשארה כן להגיע לנקודת האמת. אם אתה לא בנקודת האמת, הקדוש ברוך הוא נתן לך דרך שזה ההתבטלות לצדיק. ואז כשאנחנו זוכים לדעת את היסוד הזה ואת הנקודה הזאת, שבעצם הדרך שלנו להגיע אל האמת זה על ידי ההתבטלות, ההתקרבות, ההתקשרות, ההתחברות לנקודת הצדיק, והצדיק ודאי יביא אותנו לנקודה הזאת. הצדיק יש לו את הכוח להביא אותנו לזה, רק אנחנו צריכים את ההתערות הדלטטה בנקודת ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק. אז ממה שאומרים על נקודת העניין של הצדיק, נגיד לזה שתי נקודות יסודיות וחשובות מאוד. מה זה אומר בעצם להתחבר ולהתקשר לצדיק? הלכה למעשה. מה זה אומר? נכון, אנחנו אומרים הרי אני מקשר, נוסעים ברוך השם, אבל קצת להבין יותר בעומקם של הדברים, מה זה העניין של להתחבר ולהתקשר לצדיק. שתי נקודות יסודיות מאוד יש בדבר הזה. שתי יסודות.
בהתחברות לצדיק. דבר ראשון, צריך לדעת, הקושי שלנו בעבודה הרוחנית, בלחזור בתשובה, בלהתחזק ולהתקרב יותר, זה אנחנו תמיד רואים את הקושי בזה שיש לנו עדיין מידות לא טובות, יש לנו תאוות, יש לנו בלבולים, יש לנו קשיים. אבל צריך לדעת מה שורש הדבר הזה. השורש של הדבר הזה, שהנחש היה ערום מכל חיית השדה, והוא מבלבל אותנו. הוא מאוד מאוד מבלבל אותנו. זאת אומרת, הוא נותן לנו עצות לא נכונות, הנחש. מי הראשונים שנתן להם עצה לא נכונה? אדם וחווה, אותם הוא הצליח לבלבל. והם היו כל כך גדולים, אדם וחווה, ואותם הוא הצליח לבלבל, ודאי הוא ודאי שאותנו מבלבל. ועוד שהיינו כל כך מחוברים איתו וקשורים איתו, היה אדמור שלנו במשך שנים, אז ודאי שהוא מצליח לבלבל אותנו, היצרה. ואז, בשעה שהוא מבלבל אותנו, היצרה, מאוד קשה למצוא מהי נקודת האמת, מה לעשות. זה לדעת, יש לו רשות לבלבל מאוד מאוד גדולה. אחד הדוגמאות שאיך שהוא מבלבל, לפעמים הוא רואה שבן אדם מתחזק. אומר, הוא בא ועוזר לו בהתחזקות. הוא אומר, בוא נתחזק, אני אעזור לך, אני אעיר לך את ההתחזקות. הוא פותח לבדיו ספרים, ראשית חוכמה, שער האהבה, אחר כך שער היראה, אחר כך מסכת גיהנום, הוא מביא את זה שם, והוא מחזק אותו ביראת שמיים. אדם קם בבוקר במרץ, מתפלל וכן הלאה. אבל היצר עוזר בזה, צריך לדעת, לפעמים הוא עוזר לנו לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אין לו בעיה, אבל הוא מחכה. הוא מחכה לרגע הנכון, ומתחיל הקשיים, מתחילים להתעורר. קודם כל, למה הקשיים מתעוררים? כי זה סדר בריאת העולם, שיהיו קשיים. יש ימים של עלייה, יש ימים של בירורים, קשיים, כל אחד מה שהוא צריך לעבור. אז מה הוא עושה? חודש הוא נותן לנו להתחזק. נותן לנו הרגשה של יראת שמיים, של אור, של התעוררות שאנחנו רוצים לעזור בתשובה. אחרי חודש הוא מחכה באיזושהי פינה, שם לנו רגל, הפיל אותנו על הרצפה, ואז הוא בא עם התורה שלו. הוא אומר, אתה רואה שאין לך סיכוי? הנה, למדת האמת, אתה יודע מה האמת. אתה יודע, האמת זה, יש את השם, יש תורה, צריך להיות צדיק, אבל תראה איך אתה נמצא. טוב, אדם, פעם אחת זה לא מספיק, אדם קם, מתחזק, עוד פעם הוא שם לו רגל, עוד פעם. בשלב מסוים, היצר אומר לו, אתה לא רואה שאין לך תקווה? אתה לא רואה שאתה לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא? זה רק דוגמה אחת מני רבות, כמה הוא מחליש את דעתנו, כמה הוא מכביד עלינו ויודע לצייר לנו ציורים. אתה בעצם תסתכל על החיים שלך, הוא עושה חשבון נפש עם האדם לפעמים. לפעמים יש חשבון נפש שזה בא ממנו. חשבון נפש, ותראה, מהרגע שבאת לעולם, תשים לב, אתה כולך כישלון, כולך בעיות, וכל מקום שהיית רק עוררת שם בעיות, וכן הלאה. ואז, מה בעצם היסוד של התורה שלו? היסוד של התורה שלו, זה מצווה גדולה להיות בעצבות תמיד. זה דרגות, או התמרמרות, מרירות הנפש, כבדות, עצבות, דיכאון, ייאוש, רצון להתאבד. שבע מדרגות בזה. שבע מדרגות בלהתעלות בדרכיו. וזה, לכן הצדיק בא, זה היסוד ראשון בהתקשרות עם הצדיק, הוא מברר לנו את הדעת הנכונה, איך להסתכל נכון על הדברים. בלעדי הבירור שהצדיק מברר לנו, אנחנו היינו בולבלים לגמרי. היינו קופצים איזה מגדל, או לוקחים, לא, היינו עושים יבוא מיוחד של חומרים מטשטשים שהתשטשו לנו את כל ה... זה, האדם היה מתקרב לקדוש ברוך הוא, זה היה הסכנה הכי גדולה, כי היצר היה משגע אותו לגמרי בדבר הזה. לכן, הנקודה הראשונה של ההתקשרות עם הצדיק זה להתקשר עם הדעת שלו. להתקשר עם הדעת שלו זה כמובן איך להסתכל נכון על מה שקורה, מה שקורה לנו, מה שקורה למשפחה, מה שקורה לחברים, בכלל עם ישראל, מה שקורה בכלל בעולם. היסוד הוא שהרמח"ל כותב, בכמה ספרים הוא כותב את זה, כל סיבובי הבריאה, כל מה שקורה בבריאה, זה הכל לתכלית אחד, להעלות אותנו, להחזיר אותנו בתשובה, לתת לנו תקווה, לתת לנו דרך, ואין שום ייאוש בעולם כלל. אין מצב שיהודי הלך לאיבוד ואין לו, והוא לא יכול לתקן. אין כזה דבר. וזה לא גם הקושי, זה לא שזה אי אפשר לעשות את זה או שזה קשה. זה לא עניין של להרים סלעים שאנחנו לא יכולים להרים. אלא הנקודה היא לדעת מה העצה והדעת האמיתית
באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא ולחזור בתשובה. ברגע שאדם יודע את העצה ואת הדעת האמיתית, אין מקום בבריאה שאדם לא יכול לחזור בתשובה. אין, זה הכל מתהפך ברגע. אם אדם יודע את הדעת האמיתית, בפרט בדור שלנו, אנחנו רואים את זה. בשנייה אחת הכל מתהפך, ועד רבה. רואים אנשים שלפעמים נמצאים במקומות הכי הכי קשים, ובשנייה אחת הקדוש ברוך הוא מוציא אותם, והפלא הוא, אנחנו רואים את זה ממש כל יום, יוצאים עם כזו דעת, לכאורה הם כל החיים שלהם ישבו באיזה, עם אחד הצדיקים ולמדו איתו תורה והתבודדו עם הדעת שהם יוצאים. רגע, אבל היית במקומות כאלה. זה לא מובן לנו בכלל כל המהלך. כל מה שקורה בכלל לא מובן לנו. שבוע שעבר ישבתי עם יהודי שהוא סיפר לי, הוא לא היה ב-50 שערי תומה. הוא לא הגיע לשם. הוא היה ב-50,000 שערי תומה. וישבתי איתו שבוע שעבר, דיברתי איתו, ממש השתוממתי. כזה דעת ישרה, כל כך מבין את הכל בצורה כל כך נכונה ובהירה ומדויקת. אז כל יהודי, באמת, יכול לחזור בתשובה שלמה, לתקן את הכל, זה אין הכל, רק הנקודה החשובה זה לדעת איך להסתכל נכון על הדברים. יש בזה שתי חילוקים. א', קודם כל, זה בכלל איך להסתכל נכון על החיים, על המציאות שלנו. הדבר השני זה גם איך להתנהג. מה העצה? תגיד לבן אדם, מה הבעיה, מה העצה? יש תורה, יש שולחן ערוך. זה סור מרע ועשה טוב, זה ברור. למשל, דוגמה, את דרך ללכת ברחוב. איך הולכים ברחוב נכון? באיזה דרך הולכים ברחוב נכון? כתוב את זה בתורה. זה לא איזה, זה פסוק מפורש בתורה, אנחנו אומרים את זה כל יום, פעמיים שלוש, לא תטורו, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אז הנה, זה מאוד פשוט, ברחוב לא מסתכלים בכלל. אז איך הולכים ברחוב? העיניים על הקרקע לא מסתכלים. בסדר, זה אמת, זה לא שקר, זה אמת הדבר הזה, וכולנו יודעים כמה קשה לקיים את זה בגבול הבלתי אפשרי. וכל שנייה, גם אדם הולך 5 מטר עם העיניים למטה, אחרי זה 25 מטר הולך לא עם העיניים למטה. וכאילו קיבל פתקה משמיים שהוא חייב לתת דוח על כל מי שהלך ברחוב. הוא חייב איזה, הוא חייב לתאר כל אחד. מישהו מחכה לו בסוף הרחוב, הוא חייב לסור לו דוח על כל מי שהלך ברחוב. על כל אחד ואחת שהלך ברחוב. אז המלחמה היא באמת מאוד מאוד קשה. המלחמה מאוד קשה. לזה צריך את הדעת ואת העצות של הצדיק שילמד אותנו איך אנחנו מתמודדים נכון עם הקשיים האלה. והצדיק, למעשה, הדעת שלו זה בחינה, אבינו כותב, בלכותי מוהר"ן, תורה האחרונה שהוא אמר בחייו, זה בחינת רוח הקודש. זאת אומרת, משמיים מגלים לצדיק שילמד אותנו איך להתמודד נכון עם מה שאנחנו צריכים להתמודד. בלעדי זה אנחנו עבודים. אדם לא יכול לעשות שום דבר. והיצר ילחם איתו ויכשיל אותו. כמו דוגמה, אדם מתמודד עם איזו מידה לא טובה שיש לו, או איזו תאווה שיש לו. אדם, נניח כעס. אדם למד, הבין, אסור לכעוס. אסור לכעוס, כעס, כל מיני גיהנום שולטים בו, מרחיק, רבנו ארי אומר, אדם מפסיד את הנשמה כשהוא כועס, וכן הלאה. יש דיבורים מאוד חזקים על העניין של הכעס. אדם מבין את זה, אומר, זהו, מכאן ואילך אני לא כועס. כמה זמן זה? אם זה מחזיק 20 דקות מעמד, זה מדרגה. 20 דקות לא לכעוס, זה מדרגה, הדבר הזה. אז שוב פעם נופלים, ועוד פעם נופלים. אז בלי הצדיק, מה היינו מגיעים? לאיזה מסקנה היינו מגיעים? תראה, התורה, הבנתי את התורה. התורה אומרת שאסור לכעוס, הסבירו לי. יש גמרות, מדרשים, זוהר, כתבי רבנו הארי, ספרי מוסר, ספרי חסידות, הבנתי, קיבלתי, אבל אני לא יכול לעשות את זה. זה אמת, אבל אני לא יכול לעשות את זה. האדם היה מגיע למסקנה ולהרגשה הזאת. לכן הצדיק בא ואומר, זה דוגמה בדעת ובעצות של הצדיק, הוא בא ומלמד אותנו מה אנחנו עושים כשאנחנו לא יכולים לעשות. כשאנחנו, כשהיצר יותר חזק מאיתנו, מה עושים? אנחנו מצד את עצמנו, מה היינו מרגישים? מתייאשים. בא הצדיק ואומר, נכון, אתה לא יכול לקיים את זה עדיין הלכה למעשה. בוא נגיד, אולי לא ב-100% לא, אבל ב-80% אתה עדיין לא יכול לקיים את זה. אבל רבנו אומר על זה, אין שום יוש בעולם כלל. דבר עם השם על זה, ספר לו. באמת, יש עצה במקום שאנחנו עדיין לא יכולים לקיים את בעצם את הדרך שאנחנו רוצים ללכת בה.
אדם, כולנו מן הסתם, כל אחד מאיתנו היה מוכן לחתום, לוותר על כל הזמן שבעולם, שלא נכנס לעולם. אבל שום כעס, שום הקפדה, שום כעס, זה גן עדן. לא לכעוס ולא להקפיד, אדם כבר בגן עדן. זה כבר בעולם הזה הוא בגן עדן. לא, לא, על זה אנחנו מדברים, יוסף. על זה, תקשיב, אנחנו בדיוק מדברים על הנקודה הזאת. שכמה שאדם יודע את זה, אבל בסופו של דבר, רואים הרבה פעמים, אנחנו לא יכולים לקיים את זה. ואז אנחנו מצד עצמנו היינו נופלים ומתייאשים בזה. בא הצדיק ומלמד אותנו מה לעשות שאנחנו לא יכולים לעשות הלכה למעשה. מה עבודתנו? ורבנו, זה מה שרבנו גילה, את העניין של דיבור עם השם, רצונות, לעשות מחאה כנגד הרע. רבנו אומר, העניין של הרצונות, המחאה, הדיבור עם השם, זה לא עצה לאנשים לחזק אותם זה, לחזק אותם שלא יתאבדו או שלא יתייאשו לגמרי. זה העצה האמיתית במצבים האלה שבאמת אדם מתקן. זה, זאת אומרת, זה כמו שאדם, כשהוא יכול להתגבר על מידת הכעס, והוא יתגבר, אז למעשה יש לו תיקון ומצווה ועניין גדול מאוד בשמיים, בזה שהוא עשה את הדבר הזה. כך יש עניין גדול מאוד שאדם לא הצליח להתגבר, ולא נפל בדעתו, ואמר לקדוש ברוך הוא, אני עושה מחאה על זה שכעסתי, אני מבקש, תעזור לי שאני לא יכעס, אני מגלה את הרצון שלי שאני לא יכעס, אותו תיקון הוא עושה, כמו שבאותו זמן שהוא הצליח לא לכעוס. זאת אומרת, רבנו מגלה לנו עצות, איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא במקומות שאנחנו לא היינו יודעים את זה מעצמנו, אף אחד לא ידע את זה מעצמו. אז צריך בחינה של רוח הקודש שמשמיים מגלים לצדיק, שיגלה לנו בעצם את הדרך. אז זה יסוד ראשון בעניין של התקרבות לצדיק, זה שהוא נותן לנו דעת נכונה מה לעשות וגם איך להסתכל, וגם איך להסתכל נכון על החיים ועל המציאות שלנו. הנקודה השנייה בהתקרבות לצדיק, רבנו אומר בתורה ח' חלק ראשון, אז רבנו אומר את הלשון הזאת, רבנו אומר שהצדיק זה רוח החיים של העולם. זה צריך להבין, מה הכוונה שרבנו אומר הצדיק זה רוח החיים של העולם? צריך לדעת, כל התעוררות שיש לנו, כל רצונות, כל מחשבות שאנחנו חושבים על הקדוש ברוך הוא, רוצים לעזור בתשובה, מרגישים את זה בלב, רבנו אומר, הכל נמשך מהצדיק. זה הרוח החיים שהוא מנשב. והרבה פעמים אנחנו רואים גם שאדם מתעורר, אבל העולם לא פשוט, החיים לא פשוטים, מגיעים מצבים שאדם לא רוצה בכלל לקום מהמיטה. אז גם שאנחנו יודעים את העצות ואת הדעת, עם כל זה יש זמנים ויש מצבים שהיצרה מכביד על הלב שלנו, שכבר אין לנו כוח, מרימים ידיים. לפני 5-6 שנים, לא, אפילו קצת יותר, אבל סדר גודל כזה, בא אל הידיד שלי, הראה לי תמונות של יער מאוד מאוד יפה, משהו מדהים. אמרתי לו, מה זה? הוא אומר לי, אתה רואה, זה יער בנפאל. ליער, יש שם לא רחוק מהיער הזה עיר שקוראים לה קטמנדו. אמרתי לו, בסדר, אז מה עכשיו? מה זה, סרט, אתה מראה לי תמונות מ-National Geographic? מה, למה אתה מראה לי את הדברים האלה? הוא אומר, תשמע, אני רוצה לנסוע לשם, אני אשאיר לך את הטלפון שלי, מתי שתשמעו בירושלים את תקיעת השופר, תתקשר אליי, תגיד לי שהמשיח בא, עד אז אני רוצה להיות ביער הזה, לא רוצה להכיר את העולם. אז כמובן שהוא אמר את זה בבדיחותה, אבל לא לגמרי בבדיחותה. רק שבועיים, שלושה אחרי זה, הייתה שם רעידת אדמה. אז אמר לי, תגיד, בגלל שאני רוצה לנסוע לשם, הקדוש ברוך הוא הפך להם את הארץ? אמרתי לו, יכול להיות שבגלל זה. אבל על כל פנים, לפעמים אנחנו מגיעים למצב שאין לנו כוח בלב, הרגשי, בכבידות הלב, אין לנו כוח לקום כבר על הרגליים. ואז הצדיק הוא רוח החיים, הוא נושב בתוכנו כוח חדש, הוא כל הזמן מחדש אותנו. על ידי ההתקשרות עם הצדיק, הוא מחדש לנו את הכוחות, במקום שאנחנו כבר לא יכולים להתעורר, אין לנו כבר כוח, הוא מחיה אותנו, כפשוטו. קצת לקרב את זה להבנתנו, לדעתנו, שנדע, הרי באמת כל החיות זה אין עוד מלבדו, הוא אחד יחיד ומיוחד, הוא ממשיך את כל החיות. זה ודאי אמת, ודאי שהכל השורש והכל זה ממנו. אבל הקדוש ברוך הוא יש דרכים איך הוא מחיה את העולם, איך הוא מחיה את הבריאה. למעשה כל תורת הסוד זה להגיד לנו את הצינורות שהקדוש ברוך הוא משתמש בהם כדי להחיות אותנו. לכאורה, זו שאלה ששואלים, מה הקדוש ברוך הוא לא יכול להשתמש בצינורות אחרים או בדרכים אחרות?
ודאי שהוא יכול, הוא כל יכול. הקדוש ברוך הוא כל יכול. אבל על ידי התורה הוא גילה לנו בעצם באיזה דרכים הוא מחיה את הבריאה. דוגמה, הוא אמר לנו איך לכתוב בהלכה, לימד אותנו איך לכתוב תפילין. אם אנחנו בונים ועושים את התפילין כמו שהתורה מצווה עלינו, הופכים את התפילין להיות אור של חיות שהשם מחיה אותנו דרכם. וכתוב בספרים הקדושים, הזוהר כותב את זה בהרבה מקומות, ששורש כל ההשפעות שהקדוש ברוך הוא מחיה, השורש שלו זה הצדיק. לכן זה נקרא צדיק יסוד עולם. אנפי שכינתה, הזוהר קורא לצדיק אנפי שכינתה, כביכול הפנים של השכינה, פנים של הקדוש ברוך הוא בעולם, והוא מאיר את החיות, הצדיק מאיר את החיות. זה לדעת, על ידי שאנחנו זוכים להתחבר, להתקשר לצדיק, על ידי זה אנחנו פשוט מחברים את עצמנו לבלוני חמצן. אז יכול להיות שכרגע לא חסר, באוויר פחות או יותר המולקולות בסדר, אבל מי יודע מה, אולי מחר אני אהיה באיזשהו מקום שאין שם חמצן. ההתקשרות עם הצדיק היא כל הזמן ממשיכה רוח חיים לאדם. אז זה מה שהרב לסלר אומר, שהעיקר זה להתקשר, להתבטא לצדיק האמיתי, הכוונה בשתי הבחינות האלה. אחד זה בבחינת הדעת, לדעת, אנחנו לא יודעים להסתכל נכון על החיים, אנחנו לא יודעים מה העצות האמיתיות בחיים, זה לא שאנחנו לא חכמים, אלא פשוט קיבלנו קצת יותר מדי תורה מהסמך מהם. קיבלנו איזה, יש ליקוטי מוהר"ן, יש ליקוטי סמך מהם. בטעות, לא בכוונה, שלא בכוונה למדנו בעיון ליקוטי סמך מהם. לכן הדעת שלנו עכשיו היא מאוד מבולבלת מהדבר הזה. הצדיק מיישר לנו את השכל, מיישר לנו את הדעת. זה למעשה הנקודה של ההתקשרות עם הצדיק. ולדעת, זה לא שאדם הוא לא חכם, כי היצר רק פה קצת מבלבל. זה לא שאדם לא יודע להסתכל נכון שהוא לא חכם, פשוט לא למד את לא למדנו, בדור שלנו בפרט, לא למדנו להסתכל נכון על החיים, והיה מי שלימד אותנו להסתכל אחרת על הדברים. והצדיק משנה לנו ומתקן לנו את הדבר הזה. נתחיל עוד נקודה, נראה עוד נקודה שקשורה לעניין של ראש השנה, אבל אני מן הסתם לא נספיק לגמור אותה, זו נקודה קצת עמוקה בעניין הזה. אבל לפני זה גם נגיד, בעזרת השם, מי שנוסע בראש השנה, שידע לנצל את הזמן שם. היצר הרע רוצה לבלבל הרבה עיסוקים, ישתדל כמה שיותר להיות בציון, בתפילה, בתשובה, כי הימים האלה זה ימים שאפשר לתקן את הכל. בכלל, אלו והימים האלה. בגמרא, במסכת ראש השנה, מובא, יש מחלוקת בין רבי אליעזר ורבי יהושע, מתי נברא העולם. רבי אליעזר אומר שבחודש תשרי נברא העולם, ורבי יהושע אומר שבחודש ניסן נברא העולם. כבר התוספות שואלים, מה הם חולקים פה במציאות? יכול להיות שרבי אליעזר ורבי יהושע חולקים מה היה לפני 5783 שנה, מתי, באיזה חודש הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. והתוספות מקשים עוד קושיות, שיש מקומות שרואים מחז"ל ומעוד מקורות שהעולם נברא בחודש תשרי, ויש מקורות שרואים שהעולם נברא בחודש ניסן. לדוגמה, אנחנו עושים את ראש השנה על פי מה? על פי דעת מי? ראש השנה, אנחנו אומרים היום הרת עולם, אומרים זה בתפילה של ראש השנה, היום הרת עולם, היום בעצם נברא העולם. אז לפי מי זה? לפי רבי אליעזר. בצד שני, לדוגמה, ברכת החמה, מה שעושים אחת ל-28 שנה, זה לפי דעת רבי יהושע, שאומרים שאחת ל-28 שנה יש איזה חישוב שהחמה חוזרת לאותה מקום, לאותה נקודה שהיא הייתה בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא אותה. ומתי אנחנו עושים את זה? באיזה חודש אנחנו עושים את זה? בחודש ניסן. לפי זה אנחנו סוברים כדעת רבי יהושע שעולם נברא בניסן.
לפי ראש השנה, אנחנו שואלים כמו רבי אליעזר. אז התוספות שואלים את השאלה הזאת. השנה במלכים. השנה במלכים, הספירה של המלכויות, לא ראש חודש ניסף. על פי הפשט, זה לא ראיה, כי זה הסכמה. זה יכול להיות הסכמה. זה לא ראיה שזה העולם נברא בניסן. מה? מתי עשינו ברכת החמה? אם אני לא יודע זה היה, מתי זה היה? מה? ברכת החמה, מתי עשינו ברכת החמה? שמונה, תשע שנים. מה? כן, איזה מהירות זה עובר, אה? כן, זה בערך לפני תשע שנים, אני לא יודע, או ב-2011, 12 או 13, לא משנה. על כל פנים, אז התוספות שואלים את השאלה הזאת. אז כבר התוספות אומרים שבוודאי שזה לא מחלוקת. רבי אליעזר ורבי יהושע זה לא מחלוקת, אלא רבנו תם שם כותב במסכת ראש השנה, הוא אומר, אחד דיבר במחשבה ואחד דיבר במעשה. משמע לפי התוספות, שרבי אליעזר שאמר שבתשרי נברא העולם, אומר, עלה במחשבה לברוא את העולם, ורבי יהושע שאמר בניסן, הלכה למעשה הקדוש ברוך הוא ברא את זה בחודש ניסן. רבנו הארי כותב שבוודאי ובוודאי שזה לא מחלוקת, ודאי שהם לא חולקים במציאות. והוא אומר, הוא מסביר על פי תורת הסוד דברים רוחניים מאוד, מאוד גבוהים, ולמעשה לפי רבנו הארי בכלל המחלוקת שלהם זה לא בכלל מתי נברא העולם, אלא באיזושהי הכנה לבריאת העולם שהיה בעולם האצילות. בזה הם חולקים, בסדר ההכנה שהיה בעולם האצילות, אבל ודאי שלא בכלל על הנקודה של בריאת העולם. לפי המקובלים אומרים שלפי דברי רבנו הארי, גם רבי יהושע וגם רבי אליעזר מסכימים שבעצם בריאת העולם הייתה בחודש תשרי. רמז לדבר, רמז, זאת הזה שהמילה בראשית זה בדיוק א' בתשרי. זה אותיות א' בתשרי, זה בראשית. אז זה רמז לשיטתו של רבי אליעזר, שבחודש תשרי נברא העולם. לפני כנותה, נתחיל קצת לדבר על הזה. יש בספר של רבי יונתן אייפשיץ, שנקרא יערות דבש, הוא פותח שם דרך, לפני זה, באמת הרבה פירושים נאמרו על דברי התוספות, על דברי הגמרא, על דברי הרבנו הארי, אין בפשט, אין בסוד, אין בכל הפרדס של התורה. שכולם מסכימים, אין מחלוקת בין רבי אליעזר ורבי יהושע, אלא כל אחד דיבר על בחינה מסוימת בבריאת העולם. כמו דוגמה אחת, זה היה מה שהתוספות אומרים, במחשבה ובמעשה. רבנו הארי מסביר קצת סדר אחר, קצת מסתכל על זה בבחינה אחרת. וכמו שאמרנו, הבן איש חי כותב על דברי רבנו הארי, שהוא בכלל דיבר בעולם האצילות. כל דבריו היה בכלל בעולם האצילות, לא בעולם שלנו. להיכנס לעומק הדבר, שזה באמת סוגיה מאוד מאוד עמוקה, יש לה הרבה השלכות, הרבה משמעויות מאוד עמוקות לדבר הזה. אחד הפירושים המופלאים ביותר, כותב את זה אחד מגדולי ישראל לפני 250 שנה, רבי יונתן אייפשיץ, בספר שנקרא יערות דבש. הוא כותב שם, אומר, בכלל, מה הכוונה אם העולם נברא בחודש ניסן או בחודש תשרי? מה בכלל המשמעות של הדברים? כרגע אחד לפני בריאת העולם, איזה חודש היה? מה? לא היה חודשים. אבל באמת, אם נדייק יותר מזה, מתי התחיל בכלל מושג חודש? בבריאה, בעולם. מתי זה בכלל התחיל מושג החודש? חודש זה אליעזר, זה דוגמטיה. יפה. אבל מה? התחדשות של הבריאה. כן, אבל בוא... אוקיי, אז כדי להבין בעצם, צריך קצת לפתוח את הנושא הזה, כדי להבין בכלל את השאלה הזאת, צריך להבין מה זה חודש בכלל. חידוש. מה? חידוש. כן, בעומק, בעניין הרוחני זה נכון. אבל בוא ניקח פשט, פשט. מה זה חודש ניסן, מה זה חודש אייר, מה זה חודש אלול? לכאורה, אפשר היה להגיד שזה הסכמה. הסכמה אנושית. אבל זה לא נכון. זה לא נכון לא רק לפי דרך התורה, זה גם לפי הגויים. זה לא נכון. אלא באמת המושג חודש, יש איזו משמעות מדעית, אסטרולוגית ורוחנית מאוד מאוד עמוקה. אני קצת נסביר את הנושא הזה.
ידוע שאנחנו, האדם חוקר בעצם את כל העניין של הכוכבים מבריאת העולם, אנחנו חוקרים את זה כבר מאדם הראשון, זו תורה שירדה, הוא למד את זה, הזוהר אומר, הוא למד את זה בגן עדן והוא לימד את האנושות, את בני אדם. בפשטות אנחנו מסתכלים על מערכת הכוכבים, מערכת השמש, ויש לנו על זה הרבה ידיעות. כדור הארץ נמצא במרכז מערכת השמש. נכון שיש היום טענות מדעיות שלכאורה סותרות, במדע זה מחלוקת. יש בזה מחלוקת במדע, שיטת קופרניקוס, שיטת תלמי, אבל זה לא נפקמינה באמת. לעניין הזה, ואפשר להסתכל על זה גם לפי השיטה הזאת, ואפשר להסתכל על זה גם לפי השיטה הזאת. מי אומר את הדבר הזה? מי עשה שלום בין קופרניקוס ותלמי? הם היו שתי אסטרונומים עתיקים. למעשה, לפי איינשטיין, אתה יכול להחליט שאתה מסתכל על זה מכדור הארץ, ואפשר גם אחרת. לכן זה לא נפקמינה. הנקודה הזאת היא לא נפקמינה. יש נפקמינה מדעית, אבל זה לא, לנו זה לא משנה. כדור הארץ זה מרכז הבריאה והעולם. ועכשיו אנחנו מסתכלים רק על מערכת השמש. כשאנחנו מסתכלים מכדור הארץ, אנחנו מסתכלים על השמש, צריך לדעת, יש רצועה חגורה של כוכבים שמקיפה את מערכת השמש בצורה כזאת, והשמש היא עומדת, והשמש כל הזמן נעה, כשברקע שלה, יש כוכבים כמו מסך. אם קצת נסביר את זה, זה דבר פשוט, רק בראייה מרחבית, נגיד שיש חגורה, חגורה עבה, והיא סגורה בצורה של עיגול, במרכז יש, זה בעצם אנחנו, כדור הארץ, וסביב זה, סביב כדור הארץ מסתובב איזשהו כדור או איזשהו כוכב, לא משנה, כאשר כשאנחנו מסתכלים מכדור הארץ על השמש, כל הזמן יש לו מסך שהוא נע על רקע המסך הזה. המסך הוא קבוע, לא זז. אבל השמש כל הזמן זזה על רקע המזל הזה, על רקע החגורה הזאת. העונות. מה? זה בונה העונות. יש לי. לאט לאט אנחנו נכנס לזה. החגורה הזאת זה חגורה של כוכבים. הם נקראים, קוראים להם כוכבי שבט או המזלות. למעשה החגורה הזאת זה 360 מעלות. היא מחולקת ל-12 קבוצות של כוכבים. זאת אומרת, שאם אנחנו נעשה חישוב פשוט, אם השמש מסתובבת בערך 365 יום וכמה שעות, אבל נגיד 360, כדי להקל על ההסתכלות, סיבוב שלב השמש עושה סביב כדור הארץ ב-360 יום, והרצועה של הכוכבים מחולקת ל-12 קבוצות. כמה זמן לוקח לשמש לעבור קבוצה אחת? מה? חודשים, 30 יומים. אין לנו חודש עוד, ימים. 30 יום, נכון? זה 360 מעלות, נחלק ל-12, זה 30 מעלות, זה 30 יום, היא עוברת בעצם זה. השמש עוברת קבוצת כוכבים. ה-12 קבוצות הכוכבים, כשהשמש נמצאת, אנחנו מפה רואים את הרקע של הקבוצה המסוימת, זה מה שמגדיר את החודש. זה בעצם הגדרת החודש. ויש שמות לקבוצות האלה על שם איזשהו דמיון מסוים שהקבוצות כוכבים האלה מראות לנו. למשל, יש קבוצת כוכבים שנקראת תלה. זה צריך קצת חוש דמיוני לראות בקבוצת הכוכבים האלה תלה. צריך להמשיך כמה קווים וליצור את זה. אבל צריך לדעת שהשמות האלה, השמות של המזלות, הם עתיקי יומין. בפשטות, זה האדם הראשון קיבל את זה בגן עדן, את השמות של הכוכבים. מדוע? כיוון שכבר בספר היצירה זה מוזכר השמות האלה, תלה, חשור, תאומים וכן הלאה, זה מוזכר כבר בספר היצירה, וספר היצירה מיוחס לאברהם אבינו, ואברהם אבינו היה חכם מאוד מאוד גדול בעניין של הכוכבים, הוא לימד את העולם את כל התורה הזאת, אברהם אבינו. עכשיו, למעשה, תנועת השמש על הרקע הזה, זה ההגדרה של מושג החודש של עם ישראל. שנדע גם שבאמת יש לזה משמעות גדולות מאוד, גם הגויים יודעים את זה. הם לא יודעים את זה בשלמות, אבל הם יודעים. איך הם קוראים למדע הזה שמסתכל ודן בהשפעות הרוחניות? אסטרולוגיה. מה? זה אסטרולוגיה.
ההורוסקופ, זה מתבסס על ה... זה היסודות בעצם של כל האסטרולוגיה ושל ה... של כל ההורוסקופ. שיש בזה, קודם כל בצורה פשוטה, הרקע מגדיר את מושג החודש. שיהיה רקע של תלה, 30 יום, נגיד שזה חודש ניסן. אחר כך זה עובר לצורה של שור. מה נגיד בעצם, מזל שור זה המזל של חודש שבא אחרי ניסן, אייר. אחרי זה סיוון, זה תאומים, וכן הלאה. אחרי זה סרטן, החודש הזה שאנחנו נמצאים בו, זה בתולה. אחר כך תשרי מוזניים, וכן הלאה. אז קודם כל, הגדרת המושג חודש זה בעצם מיקום השמש ביחס למסך של הכוכבים שרואים, על רקע הכוכבים שהם רואים. באיזה? עכשיו, לפי הנקודה הזאת, נתבונן עכשיו, כשרבי אליעזר ורבי יהושע שאלו, דנו בנושא הזה, באיזה חודש נברא העולם, בואו ניתן לזה עכשיו משמעות לדבר הזה. הרי בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא תלה את המאורות, את השמש, את הירח ואת הכוכבים, הוא תלה אותם בשמיים, נכון? תלה אותם בשמיים. אז מה תהיה השאלה מתי נברא העולם בעצם? באותו רגע שהקדוש ברוך הוא תלה את המאורות, באיזה רקע ובאיזה מזל הוא תלה אותם. אם ברקע שלהם היה מזל תלה, אז ממילא נגיד שבריאת העולם היה בחודש ניסן. אבל אם הוא תלה אותה, את השמש במזל מוזניים, מזל מוזניים זה המזל והרקע של הכוכבים של חודש תשרי. אז כל השאלה בעצם, מתי, באיזה חודש נברא העולם, מה באמת השאלה בעצם? מה בעצם השאלה? על איזה רקע הקדוש ברוך הוא תלה את השמש בשעה שהוא תלה אותה, בשעה בריאת העולם. פה נתבונן בזה. קודם כל, מתי הוא תלה את השמש ואת הירח ואת הכוכבים? מתי היה זה? יום רביעי. יום רביעי. אז אני אשאל אותך עוד שאלה. באיזה שעה? בערב. איזה ערב? של כניסת יום רביעי או של מוצאי יום רביעי? כניסת יום רביעי. באיזה שעה? עוד לא הייתה חווה שתשקע. יום שלישי. מה? יום שלישי בערב. יום רביעי, יום רביעי. בין יום שלישי ליום רביעי. בנקודת הגבול. כן. מה השעה הייתה, אתה זוכר? שש ורבע. למה לא שש? תעשה הגבול. שש. אז הגמרא במסכת ברוך הוא אומרת שהקדוש ברוך הוא תלה את הכוכבים, את השמש, הירח, במוצאי יום שלישי, כמו מה שאמרת, במעבר ביום שלישי לרביעי בשעה שש בערב בדיוק. הגמרא מסכת ברכות אומרת את זה. הוא זוכר. אתה לא זוכר? לא, אני זוכר את מה שאתה לימד. ומה היה הרקע? באיזה חודש? כשאנחנו שואלים באיזה חודש הוא תלה את המאורות, השאלה באיזה רקע הוא תלה אותם בעצם. עכשיו, הקדוש ברוך הוא יוכל לתלות איפה שהוא רוצה. מה הוא בחר לתלות אותם? בעצם, את השמש ואת הירח, אז הגמרא אומרת במזל תלה. אז עכשיו דרך אגב זה מוסכם על כולם, זה לא שיש בו מישהו חולה. בשעה... מה? מה? תלה זה ניסן. לכאורה ראיה מפורשת לרבי יהושע, נכון? ועכשיו בוא נשאל את השאלה, רבי אליעזר לא ידע את זה? ודאי שהוא ידע את זה. ודאי שהוא ידע את הנקודה הזאת. אז אם כך, מדוע רבי אליעזר אומר שהעולם נברא בתשרי? אומר רבי יונתן אייפשיץ דבר נפלא מאוד, יסוד מאוד גדול. אומר רבי יונתן אייפשיץ ככה, המדרש, מדרש רבה בראשית, אומר שכל תנועת השמש והירח והכוכבים לפני חטא אדם הראשון לא הייתה כמו שהייתה אחרי חטא אדם הראשון. החטא שינה את מהלך תנועת הכוכבים. בדרך אגב, זה גם אחר כך בדור המבול עוד, היה עוד שינוי של תנועות הכוכבים. עכשיו אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו אומרים את זה במאמר מוסגר. למעשה, אם תשימו לב, רק בפרשת נוח אחרי החטא כתוב על עונות השנה, וקיץ וחורף, קור וחום לא ישבוטו. מתי זה כתוב קיץ וחורף? אחרי המבול. לפני המבול לא היה עונות השנה, הכל היה, כל השנה היה מזגן בבריאה. המדרש אומר, כל השנה היה כמו מפסח עד שבועות. לא היה זה, למעשה זה, בעזרת השם יבוא משיח, זה יחזור לזה, לכן מי שעובד במזגנים חייב לדאוג לפרנסה אחרת. אלטרנטיבה,
מרגע הגאולה לא יצטרכו מזגנים, הכל יהיה במוזג. טוב, נחזור עכשיו אבל לנקודה שלנו, של בריאת העולם. אז כתוב במדרש רבה, בראשית, שתנועת הכוכבים, שמש וירח והכוכבים, לא הייתה לפני החטא אדם הראשון, כמו שהייתה אחרי חטא אדם הראשון. החטא שינה את תנועת הכוכבים. כמובן שיש איזה סיבות רוחניות. מה הייתה תנועת הכוכבים? השמש, אמרנו, נע 30 יום, מזל אחד, נכון? כמו שאמרנו קודם. אומר המדרש שלפני חטא אדם הראשון, השמש לקח לה 10 שעות ו-20 דקות לעבור מזל אחד. זאת אומרת, כל 10 שעות ו-20 דקות חודש חדש היה. אז אם נתבונן לפי זה, אפשר לעשות את זה לחשבון, זה חשבון לא קשה. אם הוא תלה את השמש בתחילת מזל תלה, ביום רביעי, בשש בערב, זאת אומרת שבשעה 10 שעות, כן, נלך. מתי היה חודש אייר? למה 4 בצהריים? 10 שעות משש בערב. למה 4 אחר הצהריים? 4 לפנות בוקר. 4 ו-20 לפנות בוקר של יום רביעי היה כבר חודש אייר. אפשר ללכת לפי החשבון הזה. לפי זה יוצא שביום שישי של בריאת העולם, שעה 8 בבוקר, זה יוצא בדיוק עברו 62 שעות, אפשר לעשות החשבון הזה, עברו 62 שעות, ב-62 שעות כמה חודשים כבר עברו? 12, 13, 16. האמת ככה, חודש זה 10 שעות ו-20 דקות. אז תיקח 62 שעות, תחלק ל-10 שעות ו-20 דקות. אז בוא נוותר על השעתיים ועל ה-20 דקות. אז יוצא ש-60 שעות תחלק ל-10. שישה חודשים. אז זאת אומרת שביום שישי בבוקר, ב-8 בבוקר, היה כבר המולד של איזה חודש? חודש תשרי. קבעו שישה חודשים. מה שרבי אליעזר אומר, שהעולם נברא בחודש תשרי, עכשיו לפי זה נבין מה כוונתו. הוא לא חולק על כל זה. אף אחד לא רבי יהושע, לא רבי אליעזר, ואף אחד לא חולק על כל המהלך הזה שתיארנו. אלא בעצם המחלוקת שלהם היא אחרת לגמרי. המילה בריאת העולם על שם מה ראוי שיקרה. האם על שם קליאת המאורות, כמו שזה נתלה ביום רביעי בכניסת יום רביעי, שאז זה באמת היה בחודש ניסן, או על שם חודש תשרי שהיה ביום שישי. לכאורה, למה אתה אומר שבריאת העולם היה ביום שישי? למה לקחת את זה לחודש תשרי שזה בעצם היה יום שישי? בגלל שהאדם הראשון נברא ביום שישי. אז תכף נראה. הוא נברא ביום שישי, וביום שישי זה חודש תשרי, רבי אליעזר אומר, לכן עיקר שם, מושג, בריאת העולם, צריך להיקרא על שם בריאת האדם הראשון, כי הוא תכלית הבריאה. לכן רבי אליעזר אומר שזה בחודש תשרי. גם האדם זה מאזניים, הוא מאזן את הבריאה, צדיקים מאזנים את הבריאה. גם נכון, השם הדבר הזה. לא, אבל אם אין אדם, אין מי שיכיר בבריאה. כי החיות לא יכולות להכיר בבריאה. למה לא? היו מלאכים. הלוואי שהיה לנו פה את השכל של החיות שהיה לפני חטא אדם הראשון. ואיזה אמונה יש להם? לא, הם היו בנות שכל. החיות היו חיות. לעתיד לבוא, החיות ידברו וילמדו. כמו שני המלכות שיש להם אותו מחנה משותף, שכל הבריאה הוא נולד בניסן וסתר בתשרי. כמו שזה נראה שאנשים התחילו לדבר כמו חיות, כמו שזה נראה היום, שלו חיות. לא, והתקיים ונהפוך הוא עילוי הבריאה, לא חס ושלום ירידת הבריאה. עכשיו נחזור לעניין שלנו. למעשה, אדם הראשון נברא ביום שישי. ביום שישי הגמרא מתארת את סדר הבריאה. בבוקר, בשש בבוקר, שעה ראשונה של היום, עלה במחשבה לברוא אותו. שעה שנייה קיבץ את הפרעה. שעה שלישית התייעץ עם המלאכים. בשעה שביעית, שזה יוצא יום שישי של בריאת העולם, בשעה השביעית זה בין 12 בצהריים ל-1 בצהריים.
אז בערך, נגיד, נניח, כי הגמרא אומרת, בשעה השביעית ניתנה בו נשמה. בשעה השמינית הכנס אותו לגן עדן, בשעה שהיא ציווה אותו לא לאכול, בשעה עשירית חטא, בשעה 11 עשה תשובה, בשעה 12 כבר נכנס שבת. זה היה הסדר של יום שישי של בריאת העולם. אבל, מה? אז זה יש חלוקה. בשש בבוקר, שעה ראשונה, עלה במחשבה לברוא אותו, שעה שנייה גיבל את אפרו, שעה שלישית התעץ עם המלאכים, רביעית חמישית עשה אותו גולם, בשעה שביעית נתן בו נשמה. 12:30 בצהריים של יום שישי. לכן כולם, מחצות יום של יום שישי, כולם מתחילים להתבלבל, אז מתחילים לקבל את הנשמה של זה. מה? יש לי כאן חדש, מי השעריים, חצות, אתה מסדר אותו, הכל, הוא צריך לתמיד בזמן, יש שבת בזמן. איכשהו הכל מתעבור. כן. כולם ממהרים. כן. לחץ, לחץ. למה? כי מה שהיה הוא שיהיה. מקבלים נשמה חדשה, מכניסים אותנו לגן עדן, אומרים לנו מה לעשות, חוטאים, חוזרים בתשובה, כל הבלבולים, הכל זה מתמקד בתוך השעות האלה. זה באמת קשור לחטא אדם הראשון. אבל על כל פנים, זה בעצם המחלוקת בין רבי אליעזר בין רבי יהושע. שרבי יהושע אומר, השם, המושג, בריאת העולם, ראוי להיקרא על שם תליית המאורות. ורבי אליעזר אומר שראוי לקרוא את המושג בריאת העולם על שם בריאת האדם. אבל עדיין בגמרא יש בערך 2.5 דפים שהם חולקים ביניהם על הנקודה הזאת, וכל כך מתחבטים ומביאים ראיות כל אחד לשיטתו, עדיין זה לא מובן. האם בגלל, זאת אומרת, מה הניע, מה הסיבה שרבי יהושע אומר ראוי לקרוא קריאת העולם על זמן תליית המאורות, ורבי אליעזר אומר ראוי לקרוא בריאת העולם על שם בריאת האדם? מה הסיבה? למה בעצם אתם חולקים על הנקודה הזאת? אפשר היה לעשות את זה, תחליטו ביניכם. זה באמת, יש בזה דבר מאוד עמוק בעצם המחלוקת שלהם בין רבי יהושע לרבי אליעזר. קצת נסביר מה הנקודה. קודם כל, המושג הזה, בריאת העולם, מה משמעותו? כשאנחנו אומרים בריאת העולם, מה המשמעות של המושג הזה? בריאת העולם, הכוונה בריאת העלמה, ההסתרה. כי לפני בריאת העולם, לא היה הסתרה בבריאה. וכל נשמות ישראל במקום שאנחנו לא יודעים ולא מבינים ולא תופסים, כולם היו בגילוי ובאחדות ובמקום גבוה מאוד. בריאת העולם, הכוונה בעצם להוריד את העולם להסתרה ולהעלמה. למה הקדוש ברוך הוא הוריד את העולם להסתרה ולהעלמה? מה הסיבה? הקדוש ברוך הוא הוריד את העולם להסתרה ולהעלמה בשביל להכין לנו את מקום עבודתנו בעולם הזה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה, שאנחנו נעבוד אותו מתוך הסתרה ומתוך העלמה. על פי זה, רבי יהושע אומר, עיקר תכלית בריאת העלמה זה קשור ליום רביעי, לתליית המאורות. ורבי אליעזר אומר, לא, עיקר תכלית הבריאה זה קשור לבריאת האדם ביום השישי. צריך להבין מה ההבדל בין זה לזה. באמת יש בזה הבדל מאוד מאוד מהותי ועמוק בדבר הזה. העולם נברא לאדם. כן, רגע, ניכנס לזה, זה קצת נקודה. נברא את השיר נברא. קצת נתבונן בזה. מתי התחיל לכאורה להיות יום ולילה, חושך ואור? מה גורם בעצם ליום ולילה? בעצם, דבר פשוט, מה גורם ליום ולילה? מה? תנועת השמש וכדור הארץ והירח והכוכבים הם בעצם סיבת היום והלילה. קודם דיברנו שהם סיבת החודש, ודאי שגם סיבת היום והלילה זה ודאי שזה בגלל התנועה הזאת. זאת אומרת שבעצם מתי אנחנו יכולים להגיד שיש בעולם ובבריאה יום ולילה, בוקר, חצות, לילה, לקום? מתי זה מתחיל בעצם? בהכרח?
ברגע שתלו את המאורות, שהקדוש ברוך הוא תלה את המאורות, מתחיל יום ולילה, חושר ואור, נכון? זה חייב להיות ככה. הרי אתם יודעים, לכאורה, אם השמש לוקח לה, היא עוברת 30 יום, היא רק עוברת קטע, למה היא נעלמת לנו בעצם? הרי לכאורה, היא עושה סיבוב שלם ב-360 יום, למה היא נעלמת לנו כל 12 שעות, בערך? מה? כדור הארץ מסתובב, נכון. היום והלילה זה בגלל תנועת כדור הארץ שמסתובב. ב-24 שעות כדור הארץ עושה סיבוב סביב עצמו. זה גורם את היום והלילה. זאת אומרת שבעצם מציאות הכוכבים, היום והלילה זה אך ורק בגלל תליית המאורות. אז אם כך נגדיר את זה, מתי מתחיל יום ולילה בבריאה? בתליית המאורות. ואז זה מעורר שאלה גדולה. מה השאלה? מה כתוב ביום ראשון של בריאת העולם, יום שני של בריאת העולם, יום שלישי של בריאת העולם? וירב ובוקר. ויקרא ביום הראשון, ויקרא ליום, לאור יום, ולחושך קרא לילה. יש יום ולילה עוד לפני תליית המאורות. איך זה יכול להיות שיש יום ולילה לפני תליית המאורות? מה? בהכרח צריך להגיד שמהתורה אנחנו לומדים שכבר ביום ראשון, שני ושלישי היה אור וחושך, היה יום ולילה, ובוודאי ובוודאי שזה לא יום ולילה של המאורות, של השמש והירח, עוד לא היה. אז לא שזה בשלמות, אלא זה השורשים הרוחניים של האור של השמש, הדבר הזה. והשורשים הרוחניים, חז"ל, ראשון, כל המפרשים שואלים, אז אם כך, איזה אור העיר בבריאה אם אין שמש? אז איזה אור העיר בבריאה? האור הגנוז. זה מה שחז"ל אומרים, האור הגנוז היא עיר, ביום האלוקים היא אור והיא אור, וכמונה הולך על האור הגנוז, ושלושה ימים ראשונים של בריאת העולם, הכל זה היה בחינה של חושך ואור ויום, חושך ולילה, הכל זה לפי מהלכים של הארת האור הגנוז בבריאה. בשעה שהקדוש ברוך הוא תלה את המאורות, מה הוא עשה? מה קרה לאור הזה בעצם? ואז הוא גנז את האור. זאת אומרת, בשעת תליית המאורות הוא גנז את האור. מה אומר רבי יהושע? רבי יהושע אומר שההעלמה היא בניסן, הוא אומר, עיקר ההסתרה וההעלמה זה בעצם סילוקו של האור הגנוז. כבר ירדה לבריאה ההעלמה וההסתרה. בסילוקו של האור הגנוז שהיה ביום רביעי, בכניסת יום רביעי. בא רבי אליעזר ואומר, נכון, אתה צודק, היה העלמה, נקרא לזה דרגה ראשונה של העלמה, בעצם הסתרה של האור הגנוז. אבל בשעה שאדם הראשון חטא, מה קרה? בעקבות החטא? ירדה עוד העלמה והסתרה לעולם. ורבי אליעזר אומר שבריאת העולם היה ביום שישי, בעצם עומק המחלוקת שלהם, באמת שניהם מסכימים, שתי מדרגות יש בעלמה שיש בעולם ובבריאה. העלמה הראשונה זה היה ביום רביעי, בחודש ניסן. העלמה השנייה הייתה בעצם ביום שישי בגלל החטא. רבי יהושע קורא לבריאת העולם, בריאת העלמה להעלמה הראשונה, רבי אליעזר קורא בריאת העולם להעלמה השנייה. בעצם. עכשיו, אם נתבונן, מה ההבדל בין, עדיין זה לא מובן מספיק, מדוע רבי יהושע קורא מחליט שזה נקרא בריאת העולם, ורבי אליעזר מחליט שזה נקרא בריאת העולם. אלא נגיד את זה בקצרה, בעזרת השם, קצת נרחיב את הדבר הזה. ששתי דרגות של העלמה וההסתרה שיש בבריאה, אחד מניסן ואחד מתשרי, זה שברגע שנגנז האור, כבר האמת של הקדוש ברוך הוא צריך לחקור אותה וללמוד אותה ולהבין אותה. זאת אומרת, זה לא מובן מאליו. אפשר לטעות ברצונו של הקדוש ברוך הוא. ברגע שהאור נגנז, אפשר כבר ללמוד את זה. זה בעצם העלמה, העלמה הראשונה שירדה לעולם זה שהאמת של הקדוש ברוך הוא לא ברורה, לא ברורה. ומי שעכשיו הולך להיברא, מלאכים, בני אדם, יצטרכו ללמוד ולחקור מה הקדוש ברוך הוא רוצה ולמה הוא מתכוון. זה העלמה הראשונה. העלמה השנייה שירדה בעקבות החטא, מה זה העלמה השנייה? שבשעה שהקדוש ברוך הוא, המדרש אומר, בשעה שהקדוש ברוך הוא שאל את אדם הראשון, אכלת מעץ הדעת טוב ורע? מה הוא אמר לו?
אכלתי ואוכל עוד. זה העלמה השנייה. מה זאת אומרת אכלתי ואוכל עוד? הרי זה לא מובן. מה, הקדוש ברוך הוא אומר לך לא לאכול. ואתה, לא רק שעברת לציווי שלו, אתה אומר לו, לא רק שאכלתי, אני עוד הולך לאכול, אני עוד הולך לאכול הרבה פעמים. לכאורה, בפשט זה, זה חוצפה מאוד גדולה להגיד כזה דבר. אלא הוא אמר אמת. מה, מה זאת אומרת אכלתי ואוכל עוד? הוא אומר, עכשיו אני מבין, אחרי שאכלתי פעם אחת, אני רואה איזה יצר גדול נכנס בתוכי של מרד בשם, שגם שאני, הוא הבין, שגם שאני אדע, וגם אני לא ארצה לעשות, אני אדע מה אתה רוצה, ואני רוצה לעשות את מה אתה רוצה, יש בתוכי כבר יצרה של, שהתנגד לרצון שלך. זאת אומרת שבעצם, העלמה השנייה שבעקבות החטא, בעקבות החטא זה, העלמה הסתרה בלב של התנגדות פנימית. יצר רץ פנימי, שגם שנדע מה השם רוצה מאיתנו, לא נעשה את מה שרוצה מאיתנו. נעשה כנגדו, זה אכלתי ואוכל עוד. זה נקרא העלמה והסתרה רגשית בתוך הלב שלנו. זאת אומרת שבניסן שנעלם האור הראשון, זה היה העלמה שכלית. אין רצון מתנגד לרצונו של הקדוש ברוך הוא. לכן שאדם הראשון עד שהוא חטא, לא היה לו שום רצון מתנגד לרצונו של הקדוש ברוך הוא. רק היה צריך לחקור בדעתו מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אבל לא היה לו רצון מתנגד. זה העלמה הראשונה, לחקור ולהבין מה זה, מה הקדוש ברוך רוצה. העלמה השנייה זה נקרא העלמה רגשית. זה העלמה בלב, שברצון מתנגד לרצון של הקדוש ברוך הוא. זה שתי עולמות אחרים לגמרי, זה שתי מדרגות אחרות לגמרי של העלמה. מה אומר רבי יהושע? רבי יהושע אומר, עיקר תכלית ומטרת הבריאה הייתה בשביל העלמה הראשונה. ולתקן את העלמה הראשונה, איפה צריך להיות בתיקון העלמה הראשונה? איפה? בעלמה הראשונה של האור הגנוז. במחשבה. במחשבה. ולמעשה, לתקן את העלמה הראשונה, היינו יכולים לעשות את זה בגן עדן. לא צריך, לא היה גירוש מגן עדן. עד הבא, הרי האדם הראשון נברא והיה לו את העלמה הראשונה. הוא נברא בשעה, הוא נברא אחרי שהייתה כבר את העלמה בבריאה. איפה הוא היה? אדם הראשון? בגן עדן. היה לו מצוות לעובדה או לשומרם, או מצוות תעשה, מצוות לא תעשה, לעשות, לקיים אותם בתוך הגן עדן. לכן, לתקן את העלמה הראשונה, אפשר לתקן אותה בתוך הגן עדן. אבל ברגע שירדה העלמה השנייה, אלף, זה יצרה שמתנגד לקדוש ברוך הוא, שגם שאדם יודע את האמת, ואפילו אם הוא רוצה לעשות את האמת, עדיין יש לו יצרה פנימי שיעשה נגד האמת, זה הכוונה, אכלתי ואוכל עוד, זה כבר גרם את הגירוש מגן עדן, והירידה של הנשמות לעולם העשייה. רבי יהושע ורבי אליעזר, מה עומק המחלוקות שלהם במושג בריאת העולם? מה הייתה כוונתו של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם? האם הקדוש ברוך הוא באמת ברא את העולם כדי שיהיה המדרגה הראשונה של העלמה, תישארו בגן עדן ותתקנו את כל העולם בגן עדן? רבי אליעזר אומר דבר נורא. הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה את הירידה ואת זה, וזה תכלית בריאת העולם. רבי אליעזר צודק. מה? רבי אליעזר צודק. כן. בעזרת השם, בשבוע הבא קצת נעמוד למה דווקא רבי אליעזר עומד צודק בזה. אני אגיד, כרגע זה קצת מאוחר, צריך להיכנס פה לעניין מאוד מאוד עמוק. בעצם הטענה של רבי אליעזר היא טענה, בעומק שלה היא טענה מאוד לא פשוטה. הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה בשביל החטא, שיהיה את העלמה של החטא. זה בעצם עומק טענתו של רבי אליעזר. ואז צריך להבין על מה ולמה, וגם איך אפשר להגיד את הדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא ברא לכתחילה את הבריאה על מנת שיהיה חטא ושיהיה תשובה מתוך החטא. אבל הרי פה מתעוררת השאלה, לא הייתה בחירה חופשית על החטא של אדם הראשון? לא הייתה לו בחירה? הוא ציווה אותו. הרי תמיד כשאנחנו רואים על המעשה של אדם הראשון, איך הוא מוגדר בכל הספרים הקדושים, בחז"ל, בכל הספרים, איך הוא מוגדר? חטא אדם הראשון, בכל המקומות. מה זה חטא? חטא זה לעשות נגד רצון הקדוש ברוך הוא. אז יכול להיות שיש בזה צד של אונס בדבר? אליעזר כיוון לתשובה. זה כן. כיוון לתשובה, שיש תשובה בעולם. נכון, אבל
ניגע בנקודה הזאת. הקדוש ברוך הוא רצה את התשובה, כי הוא ברא את התשובה לפני שהוא ברא את העולם. בסדר, לא, לא, כן, בסדר, אני מקבל, אבל תשים לב מה השאלה. הרי הקדוש ברוך אמר לאדם הראשון, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. האם הייתה לו אפשרות לא לאכול? אז יוצא מזה, אז זה לא מצווה. זאת אומרת, זה הכרח ואונס. זה להטיב לו. מה? בסדר, בוודאי שאם זה האמת, זה להטיב. אבל תשימו לב, התשובה היא לא פשוטה. התשובה בעצם אומרת שלאדם הראשון לא הייתה בחירה, לפי ההסתכלות של רבי אליעזר על כל פנים. לא משנה, לא משנה. השאלה הייתה בחירה או לא הייתה בחירה? למה הייתה בחירה? השאלה איפה? למה הייתה בחירה? מה כתוב בתורה? הקדוש ברוך אומר לאדם הראשון, הקדוש ברוך אומר לאדם הראשון, הוא מצווה אותו, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. אבל אני יכול לנסות. רגע, שנייה, שנייה. ואחר כך הוא אומר לו, אכלת מעץ הדעת טוב ורע? אכלתי. על כן ארורה אדומה בעבורך. יש עונש. הקדוש ברוך הוא הניש. על מה הוא הניש? על מה שבעצם לא היה בחירה. זה סוגיה מאוד לא פשוטה הדבר הזה. מה שלא היה אוכל, אבל כמובן אל תאכל, זהו, הוא אכל, לא שמת, זה משהו אחר. זה היה קורבן חטאת, שהשם אומר לנו ש... לא, אבל זה לא על זה. בפשוט זה לא, על מיעוט הלבנה. גם חטא העגל זה היה בסוג של... רגע, מה? לא, לא, נשתדל להתמקד בנקודה הזאת. האם בעצם הייתה בחירה על אדם הראשון או לא הייתה בחירה על אדם הראשון? מה אתה רוצה להגיד? אני רציתי להגיד שהרב פעם אמר שבערך השמיני גלה שהנשמות מלוקיות. אדם הראשון לא היה לו, לדעתי, לפני החס, לא היה לו פירוד בינו לבין הקדוש ברוך הוא בכלל. זאת אומרת, רצונו זה רצונו גם. הוא אלוקים אמר, הוא היה חלק מהאלוקים ממש, והוא נכנס בו הרצון לחתום כמו שהקדוש ברוך הוא רצה שהוא יחתם, שהוא יחתם. היה פה את הרצון הפנימי הזה בלי פירוד מהקדוש ברוך הוא. זה היה סוג של התופעה. לא, זה יפה מה שאתה אומר. מצד אתה אומר ככה, אם מתגלה בו, בסופו של דבר יהיה מה שיהיה, אבל אם מתגלה שבסופו של דבר שהוא חטא, בגלל שהוא כל כך חלק אלוקא ממעל, אז בוודאי השורש זה מהשם. השורש מהשם. אני רק נגיד, נגיד ככה. וגם בדור שלנו כל יום נגיד. נגיד את זה. אז כן, אבל כל הנושא הזה צריך להתבונן בו בזהירות ועם גדרים נכונים שלא ניתה בזה. רק אני רוצה להגיד דבר, בעזרת השם נפתח את כל הנושא הזה. יש פה הרבה הרבה מה על זה. אמרת שאחרי בריאת המאורות, מי חוץ כביכול כל 10 שעות ו-20 דקות זה עבר לקבוצת כוכבים אחרת. אז זאת אומרת שכאילו בערך כל חצי שעה היה יום והיה לילה, נכון? כביכול... לא, אז זה, לא, אז אני אגיד לך, לא, אתה יודע למה לא? זאת אומרת, אני אומר לא, אנחנו לא יודעים. כמובן, למה? מכיוון... איך המושג של יום מבחינת יום בריאת העולם, כאילו... זה ודאי שזה מושגים אחרים, זה מושגים אחרים, רק אין לנו ידיעה מדויקת על זה, על הזמן שהשמש מסתובבת, יש את זה בחז"ל. אבל פה מה שאתה שואל, זה השאלה היא באיזה קצב או באיזה מהירות הסתובב כדור הארץ סביב עצמו, שהוא משלים סיבוב שלם, זה יממה, יום ולילה. עכשיו אנחנו לא יודעים מה היה קצב תנועת כדור הארץ בזמן, בששת ימי בראשית. אין לנו את הידיעה על זה. אבל זה, הסברה אומרת שזה לא כמו שהיום. זה באמת הסברה אומרת את הנקודה הזאת. אבל רק נגיד... התשובה בקשר לבחירה ולבחירה. כן. קצת, אני אומר, הנושא הזה צריך להתבונן בו בזהירות. שלא נגיע למסקנה מהירה לא לכאן ולא לכאן. אני אגיד לכם גם למה. כי... משיח יגלה לנו את התשובה המלאה של זה. אבל רק מה שאנחנו כן יודעים, מצד אחד אנחנו רואים שבהרבה הרבה ספרים כתוב, מה זה ידוע, חז"ל, חטא אדם הראשון. וחטא זה הדבר של אדם היה בחירה. אז מצד זה אנחנו לומדים שהיה בחירה לאדם הראשון. מצד שני, יש לנו כמה וכמה מקורות הפוכים.
יש רבנו הארי הקדוש, יש לו ספר שנקרא ליקוטי תורה. זה פירוש על הסדר הפרשיות. ממש בתחילת, בפרשת בראשית, בהתחלה. אולי הדיבור הראשון או השני. נדמה לי שזה דיבור הראשון בליקוטי תורה. אומר רבנו הארי הקדוש ככה, זה כמעט מילה במילה הלשון שלו, אומר, בשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה על אדם הראשון, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, באותו רגע נגזרה גזרה שבהכרח הוא יאכל ממנו. ואם תשאל מה זה, נורא עלילה על בני אדם. כך אומר, זה הלשון של רבנו הארי הקדוש. נורא? עלילה על בני אדם. זאת אומרת ש... מה זה נורא עלילה על בני אדם? לא מבינים. יש פה הנהגה שאנחנו לא מבינים אותה. רבנו הארי הקדוש אומר, הבית לחם יהודה, רבי יהודה פתיה, הוא אחד מגדולי מפרשי כתבי רבנו הארי, הוא כותב מכיוון אחר. הוא אומר על, על, על לשון שכתוב בספר של רבנו הארי, בספר עץ חיים. בהתחלת הספר עץ חיים, רבנו הארי שואל, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? ואז הוא אומר, רבנו הארי אומר, כדי לגלות את מידותיו כגון, מה זה מידותיו? כגון, רחום וחנון, ערך אפיים וכולי. זה הלשון בעץ חיים של רבנו הארי. אומר הרב יהודה פתיה, שורה אחת הוא אומר על זה. הוא אומר, מזה שלפני בריאת העולם הקדוש ברוך הוא רצה לגלות את מידותיו, ואחת ממידותיו זה ערך אפיים. מה זה ערך אפיים? מעריך אפו לרשעים. אם לא היה חטא, מידת ערך אפיים לא הייתה מתגלית בבריאה. על כן בהכרח אתה האדם הראשון. כך אומר בת לחם יהודה. כתוב גם הרב שהתשובה קדמה ל... זה גם נכון. קדמה לבריאת העולם. כן, נכון. מה הוא ברא את התשובה אם הוא תכנן עלינו... כן, אז ככה, זה נכון. כתוב גם עוד דבר, מעשה עדנו כוננה עלינו, מעשה עדנו כוננהו. הוא רצה שיהיה לאדם את היצר הרע כדי שהוא יעבוד אותו, יבחר בעצר הטוב ולעבוד אותו עם העצר הטוב. למרות שהוא כל הזמן משחק איתנו. לא, הקדוש ברוך הוא לא משחק איתנו. חס ושלום. הוא מנהיג את העולם באופן שלהיטיב לנו את ההטבה הכי שלמה והכי גדולה. לא, אני רוצה רק להגיד משהו. אמרנו, הנושא הזה צריך לדעת. הנושא הזה הוא אחד הנושאים הכי הכי עמוקים בכל סוגיית הבריאה. לכן כשמתבוננים בזה צריך בזהירות ולדייק בדברים, לראות מה כתוב. על כל פנים אנחנו רואים שכל זה זה שאלה גדולה מאוד, שאלה מאוד גדולה. היה לו בחירה? מה? לפי הבית לחם יהודה לא הייתה לו בחירה. הייתה לו? לא. הבית לחם יהודה אומר שעל פי רבנו הארי אומר שלפני בריאת העולם רצה לגלות את מידותיו, ואחד המידות שהוא רצה לגלות אותם לפני בריאת העולם, ערך אפיים. אם לא יהיה חטאים, איך תתגלה מידת ערך אפיים? אומר רבי תלך עם יהודה, מכאן שהחטא היה בהכרח. אז זאת אומרת שהחטא היה בהכרח משלגלות את הדבר, את ערך אפיים של הדבר. כמה שמתגלה לנו אפילו בדור הזה, שהדור הכי גרוע, הערך אפיים של בורא עולם, לא, זה גיין וכאפס. זה נכון, אבל... מצד אחד לגלות לנו, מצד אחד להעלים לנו בצורה כזאת, שאתה מצד אחד אומר לפיים, מצד אחד פרופורים דברים. מצד אחד להתגלות, מצד אחד בכלל לא להתגלות. להסתתר, כן. נכון. רק נגיד, נסכם את הנושא, כי זה כבר ממש מאוחר. רק נסכם את הנושא הזה, שכל המחלוקת של רבי אליעזר ורבי ישוע קשורה לנקודה הזאת. ובעזרת השם, שבוע הבא נדבר קצת על הנקודה הזאת, על הדבר הזה. יש בזה הרבה נפקמין ההלכה למעשה, בעצם מתוך הדברים האלה, שרבי יהושע סובר שלא היה מוכרח להיות העלמה השנייה, ותכלית בריאת העולם היה בעצם העלמה הראשונה. רבי אליעזר אומר שבעצם תכלית בריאת העולם הייתה העלמה השנייה. זה קצת קשור לכל מה שדיברנו, אבל בעזרת השם שבוע הבא אני... להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.